העולם לקה בהלם כאשר נודעה ברבים השואה, המעשה המזוויע ביותר בתולדות האנושות. כיצד נתאפשרה כלל זוועה אנושית שכזו? הקריאה לעולם לא עוד הפכה לקריאה לאחדות בין האומות. לעולם לא נרשה עוד אנטישמיות וגזענות. אך לקחים היסטוריים נשכחו, וככל שהתפוגג הזיכרון, צמחה האנטישמיות והתפשטה, עד שהפכה משבר כלל עולמי. דוקטור משה קנטור, נשיא הקונגרס היהודי האירופי, הקדיש עצמו לחידוש מחויבות העולם להנצחת השואה ולמאבק נגד האנטישמיות. ב-2005 הקים דוקטור קנטור, יחד עם יד ושם, את פורום השואה העולמי כדי להגביר את המודעות ולהיאבק בשנאה ובגזענות. גבירותיי ורבותיי, רק 3 שנים חלפו מאז ליל הבדולח, והנה נערכה ועידת ואנזה. והחלונות המנוטצים ובתי הכנסת השרופים הפכו למחנות מוות לבני אנוש. אנו יודעים עתה כי התהליכים ההיסטוריים הולכים ומואצים. כיום, רק 60 שנה אחרי הטרגדיה, אנו עדים שוב לסובלנות פושעת כלפי אי-סובלנות. איננו יכולים לעמוד מן הצד. הגיע העת לפעול. מה אנו עושים כדי למנוע מכך לקרות שוב? למעלה ממיליון וחצי בני אדם נרצחו, אומרת סימון וייל. מאז היווסדו התכנס הפורום 4 פעמים, ובכל פעם כיוון לחרות על מצפון העולם את חובתנו הקדושה לזכור את העבר ואת אחריותנו המשותפת ליישם את לקחי ההיסטוריה להווה ולעתיד. מפגשי הפורום כינסו בצוותה מנהיגי עולם ונבחרים מ-60 מדינות. על ידי הגברת המודעות ברחבי העולם, סוגיית האנטישמיות והשנאה מוכרת עתה כסוגיה בוערת. חובתנו היא להצהיר בכל אחד לדורות הבאים, להווה ולעתיד, כאיש אינו יכול ואינו רשאי להישאר אדיש לאנטישמיות, לאומנות, שנאת זרים ואי סובלנות גזענית או דתית. עצוב ומכאיב כאשר זיכרון השואה, זיכרון מלחמת העולם השנייה, מוטל בספק. עלינו לזכור כי האנטישמיות מתחילה אולי במילים, אך לעתים נדירות מסתפקת במילים, ויש לצאת חוצץ נגד מסר האי סובלנות והשנאה בטרם יהפוך למעשי זוועה. אנו חזקים, יש בידינו כוח, יש לנו השפעה, וזה מחייב אותנו עם כוח זה שלנו להתייצב כאשר מופיע הרוע, לעשות זאת מדי יום בפרלמנטים שלנו, בחיי היומיום שלנו, ברחוב. אנו חייבים להתייצב ולומר לא אצלנו. מחוללי הפשע הזה ניסו להכחיד את העם היהודי כולו, אך הם נכשלו, משום שהיום לפני 65 שנה, כאשר נפתחו השערים, נותרתם עומדים. עומדים על רגליכם. 75 שנה חלפו מאז שמחנות הריכוז שוחררו על ידי בעלות הברית. הנצחת העבר היא חובתנו, אך אין בדי. אחריותנו היא להבטיח את שלומם של הדורות הבאים של האנושות. Your Majesties, Your Highnesses, הוד מלכותכם, Your Excellencies, הוד רוממותכם, Dear Holocaust, הוד מעלתכם, ניצולי שואה יקרים, אורחים נכבדים, and welcome to the 5th World Holocaust. שלום. וברוכים הבאים לפורום השואה העולמי החמישי, זוכרים את השואה, נלחמים באנטישמיות. התכנסות היסטורית זו על הר הזיכרון בירושלים מאורגנת על ידי קרן פורום השואה העולמי, יחד עם יד ושם, בחסות כבוד נשיא מדינת ישראל, מר ראובן ריבלין. The Shoah.
השואה הייתה רציחתם השיטתית של 6 מיליון יהודים, נשים, גברים וטף, על ידי הנאצים ועוזריהם. מונעים על ידי האידיאולוגיה הגזענית, האנטישמית, הקיצונית שלהם, ביקשו הנאצים ועוזריהם להשמיד את העם היהודי כולו, להכחיד את תרבותו ומורשתו, וכן לרדוף באכזריות קבוצות אחרות. משמעות מיוחדת נודעת לכך שאירוע זה נערך ביד ושם, המרכז העולמי להנצחת השואה בירושלים. התכנסנו כאן כדי להוקיר את השורדים, לזכור את הקורבנות ולרכוש תובנות מתוך סיפוריהם בעלות משמעות ותוקף לזמננו שלנו ולעתידנו. אנו זוכרים גם את המורשת המיוחדת של ההתנגדות היהודית במהלך השואה. יהודים לחמו בגבורה בנסיבות ובתנאים בלתי אפשריים. הם שמרו על צלם אנוש בניסיונות מופלאים לשמר קשרי משפחה וקהילה ולקיים מסורות מקודשות. הנני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא מדינת ישראל, מר ראובן רובי ריבלין, לשאת את דברי הפתיחה. Dear Holocaust survivors, שורדי שואה יקרים, הוד מעלתכם, הוד מלכותכם, הוד רוממותכם המלכותית, נשיאים, ראשי ממשלות, נשיאי פרלמנטים, נציגי משלחות רבות אשר הגיעו אלינו, אורחים נכבדים וכל ידידיי, ויש כאן כל כך הרבה ידידים טובים, משום שלישראל יש ידידים טובים כה רבים. היו ברוכים בבואכם כאן לירושלים. אמש דיברנו באנגלית, והיום כאן, ממרומי הר הזיכרון ביד ושם, קרוב להר הרצל, אני מבקש לבטא את דבריי בעברית, ואתם מקבלים תרגום סימולטני ישיר לכך. ואם כן, אם אתם מוכנים עם התרגום הישיר, אני אפסיק כאן את דבריי באנגלית. בינואר 1945 נפתחו שערי הגיהנום. אושוויץ, המפעל הגדול ביותר בתולדות האנושות להשמדת עם, שוחרר. הזוועה שהתגלתה לעיני חיילי הצבא האדום שנכנסו למחנה הייתה בלתי נתפסת. טועי זינובי טולקצ'וב, יהודי, אומן וחייל בצבא האדום, תיאר את שראו עיניו. וכך הוא כתב: האדמה נאנחת בקולותיהם של הקורבנות. לא יכולתי לקרוע את עצמי מאותה חלקת אדמה מקוללת והתהום האנושית הנוראה. כל גופי הזדעזע בהתייפחות איטית. כך כתב. בשטח המחנה היו מוטלות גוויות אדם, אלפי אנשים, חולים וגוססים, כן, בהם ילדים, הרבה, הרבה ילדים. שלדים מרומים למחצה, מוזלמנים, המתים, החיים. 1,600,000 בני אדם היו באושוויץ. קרוב למיליון וחצי מהם יהודים. הם כולם נשחטו. 1,600,000 בני אדם, מהם 1,500,000 יהודים. בעיפרון, על דף נייר של מחנה אושוויץ, כתב טועי טולקצ'צ'וב, וכך כתב וחזר וכתב, וחזר וכתב, למען אזכור.
למען לא אשכח. למען אזכור, למען לא אשכח, למען אזכור, למען לא אשכח. גם אנחנו עומדים כאן היום, מלכים, מנהיגים, ראשי מדינות, בבית יד ושם בירושלים, למען נזכור, למען לא נשכח. בשם העם היהודי, וכניסי מדינת ישראל, אני מודה לכם מעומק הלב שהגעתם לכאן. שהגעתם לכאן, תודה על הסולידריות שלכם. סולידריות עם העם היהודי. תודה על המחויבות שלכם. המחויבות שלכם לזיכרון השואה. תודה על המחויבות שלכם לאזרחי העולם, המאמינים בחירות ובכבוד האדם. בסוף נובמבר 1943 נפגשו לראשונה בטהרן שלושת מנהיגי המעצמות שניהלו את המלחמה, בגרמניה ובמדינות הציר. זו לא הייתה כלל ועיקר פגישה בין ידידים. זו הייתה פגישה מלאת חשדנות, בין מנהיגים שתהום של מחלוקת פעורה ביניהם. אבל שלושת המנהיגים האלה בחרו, כי היו מוכרחים לבחור. הם בחרו להתעלות מעל המחלוקת ביניהם לטובת מטרה נעלה אחת, הכנעתו של הפשיזם, הכנעתה של גרמניה הנאצית. הייתה זאת ברית למען האנושות, ברית למען האנושיות. עבור מיליוני בני אדם שלי ובני העם שלי שהושמדו בשואה, ועבור מיליוני, עשרות מיליוני הנרצחים וקורבנות מלחמת העולם השנייה, בעלות הברית בחרו מאוחר מדי. לצד זאת, הן הצליחו לעמוד מול המפלצת הנאצית ולומר עד כאן. בסופו של יום, החירות, כבוד האדם והברית למען החיים ניצחו במלחמת העולם השנייה. וזה לא מובן מאליו. מה היה קורה בעולם שבו בעלות הברית לא היו מתאחדות חלילה? בעולם שבו תורת הגזע היא התורה השלטת? אפשר רק לדמיין. אנחנו מציינים כאן היום, יקיריי, יקירותיי, גם את היכולת שהייתה לקהילה הבינלאומית אז להתאחד, לפעול למען מטרה משותפת, ואת החובה וההכרח של הקהילה הבינלאומית היום להמשיך לפעול יחד על בסיס הערכים המשותפים. אל מול האנטישמיות והגזענות, אל מול כוחות רדיקליים שמפיצים כאוס וחורבן, שנאה ופחד, עלינו לעמוד יחד, כולנו יחד, כחומה בצורה לכבוד האדם, לכבוד האנושיות. בתום מלחמת העולם השנייה החל מה שמכונה עידן האחריות. בצל הטראומה והחרדה מזוועות השואה ומנוראות המלחמה, בחרו המדינות לנהוג באחריות. הדמוקרטיות הלאומיות הגיבו מאז והניבו פירות מדהימים לאנושות. שחרור, השכלה, מיגור מחלות קטלניות. אסור לנו לראות בדמוקרטיה דבר מובן מאליו. דמוקרטיה היא לא דבר מובן מאליו. אנחנו הולכים ומתרחקים מזיכרון ההרס והחורבן של השואה ומלחמת העולם השנייה, אבל אנחנו מוכרחים לזכור. גם היום, אורחינו, יקירינו, מנהיגי העולם כולו, אנחנו זקוקים
לאחריות. We need responsibility. מכובדיי, העם היהודי הוא עם זוכר. אנחנו זוכרים לא מתוך תחושת עליונות. אנחנו זוכרים לא כדי להתבוסס בזיכרון הזוועה או בתחושת צדק עצמי. אנחנו זוכרים כי אנחנו מבינים שאם לא זוכרים, ההיסטוריה חוזרת. לא רק בני אדם עלו בכבשן במשרפות אושוויץ. כבוד האדם, החירות, סולידריות אנושית, כל אלה עלו בעשן המשרפות באושוויץ. גרמניה הנאצית ניסתה להשמיד את העם היהודי מתוך תפיסה של גאולת העולם מן היהודים. אבל אגב כך, תורת הגזע הנאצית עלתה בחייהם של למעלה מ-66 מיליון, 6 מיליון בני אדם ובנות אדם. שלא נתבלבל, אנטישמיות לא נעצרת ביהודים. אנטישמיות וגזענות הן מחלה ממארת שהורסת ומפרקת חברות ומדינות מבפנים, ואף חברה ואף דמוקרטיה לא חסינה מפניהם. גבירותיי, מורותיי ורבותיי, מכובדיי כולם, מדינת ישראל היא איננה פיצוי על השואה. ישראל קמה לא כדי לפצות את בני ישראל על מאורעות השואה. היא קמה כי היא הבית שלנו, היא הבית של העם היהודי, היא המולדת של העם היהודי. ממנה הגענו ואליה שבנו אחרי 2000 שנות גלות. ישראל, ישראל היא דמוקרטיה חזקה. דמוקרטיה חזקה וחברה, חברה גאה במשפחות העמים. לא אומה שמחכה לישועה, אלא מדינה שמצפה לשותפות. מדינה שדורשת שותפות. שותפות מלאה במאבק בגזענות, באנטישמיות הישנה חדשה, שמתפרצת היום בצורה מדהיגה, בדמות תפיסות של עליונות, טהרנות לאומית ושנאת זרים, שמחלחלת ללב ההנהגה וגובה מחיר היום בחיי אדם. האנטישמיות היא מחלה כרונית. היא מגיעה מימין ומשמאל, לובשת ופושטת צורה במהלך ההיסטוריה. האנטישמיות לא השתנתה, אבל כן, אנחנו השתננו. מדינת ישראל איננה קורבן. לעולם נגן על עצמנו בעצמנו, וכמדינתו של העם היהודי, היא לעולם, לעולם תהיה ערבה לקהילה היהודית בתפוצות, לשלומן ולביטחונן. מדינת ישראל היא חלק בלתי נפרד מהקהילה הבינלאומית, החותרת יחד להתפתחות אנושית ומדעית, לחיזוק ערכים דמוקרטיים ברחבי העולם כולו, לבלימה של כוחות רדיקליים שזורעים טרור, שכול והרס, שמבקשים לאיים על כל אזרחי העולם, כל אותם אזרחים בעולם המאמינים בחופש. כך נהגנו וכך נמשיך לנהוג. אני מודה שוב לכולכם, מנהיגים ומנהיגות, מנהיגות ומנהיגים, שותפי אמת שהגעתם לכאן, ובשם העם בישראל, בשם ממשלת ישראל, בשם כנסת ישראל, בשם החוק בישראל, בשם צבא ההגנה לישראל, אני מודה לכם. מודה לכם שהגעתם לכאן.
אנחנו מודים לכם על המחויבות שלכם לביטחון הקהילות היהודיות, בייחוד בימים קשים אלה. אנחנו מודים לכל המדינות שכבר אימצו את הגדרת IRA לאנטישמיות, הגדרה שמקיפה את הצורות השונות של האנטישמיות היום, וקוראים לכל מדינות העולם לאמץ אותה. הגדרה זאת משמשת כלי משמעותי במאבק באנטישמיות, הן במישור החינוכי והציבורי, והן במישור האכיפתי. יחד כולנו, נמשיך להיאבק באנטישמיות, בגזענות, בשנאה לשמה. ניאבק בהכחשת השואה, ניאבק בהשכחת השואה, נמשיך לחנך את בנותינו ובנינו, לזכור ולחקור, כדי להבטיח שההיסטוריה לא תחזור על עצמה. עידן האחריות, האחריות של כולנו, היושבים כאן, לא תם. יקירותיי ויקיריי, שורדי השואה הנמצאים כאן איתנו, אתם הנס שלנו. בתעצומות הנפש שלכם, ואני ראיתי אתכם כילד מגיעים לארץ, בניתם בית ונטעתם עץ והקמתם משפחות חדשות, ובגבורתכם הבטחתם לנו את החירות שלנו במדינה יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית בלשון אחת. לא תהיה מדינה יהודית שלא תהיה דמוקרטית, כי אנחנו היהודים לא יכולים לחיות אלא במדינה דמוקרטית. וכך נמשיך. אהבת האדם שלכם, אהבת ישראל שלכם, הן המצפן שלאורו נלך תמיד. יהי זכרם של אחינו ואחיותינו קורבנות השואה והלוחמים במערכה נגד הנאצים, ובתוכם חסידי אומות העולם הנמצאים רבים או צאצאיהם במשפחות רבות שאתם נשיאים, ראשי ממשלות ומנהיגים בארצותיכם. ואנחנו יודעים שהם כולם חקוקים על לוח ליבנו. תודה, תודה מקרב לב על השותפות שאתם מפגינים בזיכרון השואה וברצון המשותף להתמודד ולהכניע את הגזענות, את האנטישמיות ואת שנאת החינם. תודה רבה. Thank you, President Rivlin. תודה לך, הנשיא ריבלין. גבירותיי ורבותיי, כבוד נשיא רוסיה, הנשיא פוטין, נכנס כעת לאולם. It is now my honor to invite his excellency. הנני מתכבדת להזמין את כבוד ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, לשאת דברים. מכובדי נשיא מדינת ישראל ראובן ריבלין, ברכות על ייזום הכנס החשוב הזה. אחיי ואחיותיי ניצולי השואה, מכובדיי
חסידי אומות העולם, the righteous among the nations who risked חסידי אומות העולם אשר סיכנו לא רק את חייהם, כי גם את חיי בני משפחותיהם, על מנת להציל יהודים בזמן השואה. העצים הנטועים על קרקע קדושה זו כאן ביד ושם מהווים עדות לאומץ יוצא הדופן של אותם אנשים. הוד מעלתכם, הוד רוממותכם, נשיאים, אדוני סגן הנשיא, כבוד סגן הנשיא, ראשי ממשלה והאורחים הנכבדים הרבים אשר התכנסו כאן. נוכחותכם כאן בירושלים מכבדת את זכרם של 6 מיליון הקורבנות של השואה. ישראל והעם היהודי מודים לכם. אושוויץ בירושלים, תהום ופסגה. אושוויץ ההשמדה, ירושלים התקומה. אושוויץ השיעבוד, ירושלים החירות. אושוויץ המוות, ירושלים החיים. לפני 75 שנים יצא עמנו, העם היהודי, מגיע ההריגה הגדול בתולדות האנושות. הניצולים הם אינם שוכחים דבר. את חוסר האונים, את הסבל האינסופי, את הלהבות והעשן, את השכול והאובדן. בד בבד הם זוכרים בהכרת תודה עמוקה את יום השחרור, את כניסת הצבא האדום לאושוויץ, את ההקרבה העצומה של בעלות הברית, של החיילים והעמים כאחד. אני בא לכאן עם הנשיא ריבלין והנשיא פוטין מטקס מרגש של חנוכת אנדרטה לזכר חללי המצור על לנינגרד, וזוהי דוגמה אחת למחיר הבלתי נתפס של הניצחון על הנאצים. אבל דווקא ביום הזה חייבים לומר, בשביל 6 מיליון בני עמנו, ביניהם 1.5 מיליון ילדים, שערי הגיהנום נפרצו מאוחר מדי, ולכן ביסוד התקומה של מדינת ישראל מונח ציווי אחד מרכזי: לא תהיה שואה נוספת. כראש ממשלת ישראל זוהי המחויבות העליונה שלי. Ladies and gentlemen, Israel is eternally grateful. גבירותיי ורבותיי, ישראל אסירה תודה לנצח, להקרבה העצומה שנעשתה על ידי בנות הברית, על ידי בני העם כמו גם החיילים, להביס את הנאצים ולהציל את הציוויליזציה של כולנו. לולא הקורבן הזה, לא היו עמנו ניצולים היום בכלל. ויחד עם זאת, אנו זוכרים שלפני כ-80 שנה, כאשר העם היהודי עמד בפני השמדה, בגדול העולם הפנה אלינו את גבו והותיר אותנו לגורלנו, הגורל המר ביותר שיכול להיות. עבור רבים, אושוויץ הוא הסמל האולטימטיבי של הרוע, ואכן כזה הוא המקום. אותן זרועות מקועקעות של אלו שעברו בשעריו הידועים לשמצה, ערימות הנעליים והמשקפיים,
אשר נלקחו מאותם אנשים ברגעים האחרונים שלהם, אותם אנשים שלקחו מהם הכל, תאי הגזים והמשרפות, אשר הפכו מיליונים לאפר ואבק. כל אלו ראו את העומקים הנוראים שאליהם יכולה האנושות לשקוע. אבל עבור העם היהודי, אושוויץ היא יותר מאשר הסמל האולטימטיבי של הרוע. אושוויץ היא גם הסמל האולטימטיבי של חוסר האונים היהודי. מדובר בשיא של מה שעלול לקרות כאשר אין לעמנו קול, אין לעמנו ארץ, אין לעמנו קול מגן. היום יש לנו קול, יש לנו ארץ, ויש לנו מגן. היום קולנו נשמע בבית הלבן ובקרמלין, במסדרונות האום וגם בקונגרס האמריקאי, בלונדון, בפריז ובברלין ובעוד בירות רבות מסביב לעולם כולו, שרבות מהבירות הללו מיוצגות על ידכם כאן היום. היום אנו בארצנו, המולדת העתיקה שלנו, אשר הקמנו לתחייה ואשר אליה כינסנו מכל כל האומות והתפוצות, ואנחנו בנינו כאן מדינה חזקה ועוצמתית, והיום יש לנו מגן, ואיזה מגן שזה. שוב ושוב, הכוח של הנשק שלנו, האומץ של החיילים שלנו והרוח של העם שלנו, כל אלה הצליחו לעמוד מול אלו אשר ביקשו להשמידנו. Our hand is extended ידינו מושטת לשלום לכל השכנים שלנו, ויותר ויותר מהם מושיטים יד חזרה ורוצים לבנות ביחד עם ישראל גשרים של תקווה ופיוס. גבירותיי ורבותיי, the Jewish people העם היהודי have learned the lessons of the Holocaust למד והפיק את לקחי השואה, לקחת, תמיד לקחת ברצינות את האיומים של אלו הרוצים להשמידנו, להתמודד אל מול איומים כאשר הם עדיין קטנים, ויותר מכל, על אף שאנו מאוד מאוד מעריכים את התמיכה הרבה של ידידינו, חשוב שתמיד יהיה לנו הכוח להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. למדנו שישראל חייבת תמיד להישאר אדונית לגורלה. אדון לגורלה. The Jewish state, המדינה היהודית, המדינה היהודית הפיקה את לקחי השואה. כפי שגם העולם למד את הלקח שיש ללמוד מן השואה. יש סימנים של תקווה, והתכנסות יוצאת דופן זו בהחלט מהווה סימן לתקווה. היום אידיאולוגיות של שנאה, גזענות ואנטישמיות, את כל אלו מיטיבים להבין כיום. ישנם רבים המכירים בכך, ומכירים באמת פשוטה, שמה שמתחיל בשנאה כלפי יהודים אינו מסתיים עם היהודים בלבד. מיוצגות כאן כיום ממשלות שהבינו שיציאה כנגד האנטישמיות בכל הצורות השונות שבה היא מופיעה, הדבר מגן גם על החברות שלהם, וישראל מאוד מאוד מעריכה את זה. כמו כן, אנו מעריכים, כפי שרבים מבינים וכפי שאמר אתמול הנשיא מקרון, שאנטי-ציונות היא בסך הכל הצורה העדכנית ביותר של האנטישמיות. כל אלו הינם סימנים של ממש לתקווה והבנה והכרה וכיצד יש להגן על הציוויליזציה שלנו ועל העולם שלנו. יחד עם זאת, אני גם חושש ומודאג. אני מודאג שטרם ראינו איזושהי עמדה אחודה ונוקשה כלפי השלטון האנטישמי ביותר בעולם, שלטון שרוצה לפתח נשק גרעיני על מנת להשמיד את מדינת היהודים האחת והיחידה. ישראל מצדיעה לנשיא טראמפ ולסגן הנשיא פנס על כך שהם עומדים מול אותם טירנים מטהרן, אשר
משעבדים את עמם שלהם, אותם אכזרים מטהרן אשר משעבדים את עמם שלהם ומאיימים על שלום העולם כולו, ביטחון העולם כולה. הם מאיימים על השלום והביטחון של כל מי שחי במזרח התיכון וכל מי שמעבר לו. אני קורא לכל הממשלות להצטרף למאמץ הזה כדי להתמודד אל מול איראן. בכל מקרה, אני רוצה שוב להבטיח לבני עמנו ולכל חברינו, ישראל תעשה כל שעליה לעשות כדי להגן על המדינה שלנו, על העם שלנו, ולהגן על עתידו של העם היהודי. גבירותיי ורבותיי, כראש ממשלת ישראל, אני מתחייב שהמילים לעולם לא עוד לא יהיו סיסמה ריקה מתוכן, אלא ציווי מתמיד לפעולה. עם ציווי זה נמשיך את מסע התקומה המופלא של עמנו, שיצא מבקעת העצמות היבשות, מעצמות לעצמאות ומעצמאות לעוצמה, מאושוויץ לירושלים, מחושך לאור, כדבר הנביא ישעיהו, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. תודה רבה לכם. Thank you, Prime Minister Netanyahu. תודה לך, ראש הממשלה נתניהו. It is my honor to invite הנני מתכבדת להזמין את מייסד ונשיא קרן פורום השואה העולמי ונשיא הקונגרס היהודי האירופי, דוקטור משה קנטור, לשאת דברים. Your Majesties, הוד מלכותכם, הוד רוממותכם המלכותית, הוד מעלתכם, אורחים נכבדים וניצולי שואה יקרים. הרשו לי לפתוח בהבעת הכרת תודתי העמוקה ביותר לנשיא ריבלין, אשר לפני שנתיים לפני שנתיים הביע תמיכה נחרצת בקיום פורום השואה הבינלאומי החמישי בירושלים, במסגרת השותפות המיוחדת שבין יד ושם לבין הקונגרס היהודי האירופי. אני מבקש להעלות שלוש נקודות כאן היום. אחד, מדוע מהווה האנטישמיות איום לאנושות כולה ולא רק לעם היהודי? שתיים, מה המצב כיום בנוגע לאנטישמיות, במיוחד באשר ליהודי אירופה? ושלוש, מה הם הצעדים המעשיים שיש לנקוט בהם כדי לעצור איום זה? When granting equal rights to Jews of France, Napoleon Bonaparte said, "שוויון זכויות", אמר נפוליאון בונפרטה, יחס המדינה ליהודים הוא המדד לתרבותה של החברה. ומדוע? היסטורית, היהודים היו תמיד האזרחים הנאמנים ביותר בארצותיהם ועשו כמיטב יכולתם להתארות ולהפוך לעמודי תווך של החברה בכל תחומי החיים. אלה אשר ביקשו לפורר את המרקם החברתי, קיצונים מימין ומשמאל כאחד, להם היוו היהודים תמיד סמל לאושיותיה של החברה. הוקעת היהודים היוותה הוקעה של הסדר העולמי. הם היו תמיד המטרה הראשונה, אך לעולם לא האחרונה.
The Nazi erased one הנאצים מחו שליש מן העם היהודי, 6 מיליון. But in total, אך בסך הכל, יותר מ-60 מיליון איש נהרגו במהלך מלחמת העולם השנייה, והעולם עצר ממש על סף חורבנו. אם לא יעצרו הקיצונים על סיפה של האנטישמיות, בסופו של דבר ייטלו ידיהם את מוסרות השלטון במדינותיהם. ומה המצב כיום? מי יכול היה להעלות על דעתו כי רק 75 שנה אחר השואה שוב יחששו יהודים לצעוד ברחובות אירופה עטויים בסמלים יהודים? Who would have imagined? מי יכול היה לשער כי בתי כנסת would be attacked again? יותקפו שוב, וכי בתי קברות יחוללו ואף יוחרבו באופן חוזר ונשנה. As president of the European Congress, כנשיא הקונגרס היהודי האירופי, יכול אני רק לתאר בפניכם תמונות של קהילות המסתתרות מאחורי גדרות גבוהות ודלתות ביטחון עבות. למעלה מ-80% מתוכם חשים חוסר ביטחון באירופה כיום. למעלה מ-40% שוקלים לעזוב את אירופה לחלוטין. ובשנים האחרונות, 3% אכן עשו כן מדי שנה. אם נחשוב לרגע על נתון זה, הרי פירושו כי בקצב זה, בעוד 30 שנה בלבד, ייתכן שלא יהיו עוד יהודים באירופה. מה צריך להיעשות? ראשית, עלינו לחנך אודות השואה ואודות הסכנות שבאנטישמיות, בגזענות ובשנאת זרים, וזאת כבר מן הגיל הרך. שנית, עלינו להנהיג דחיקה משמעותית. ושלישית, לבסוף, עלינו לאכוף אותה באופן נחרץ. בתחום זה יש לנו כל כך הרבה ללמוד אלה מאלה. לדוגמה, גרמניה אימצה חוק לפני שנתיים נגד דברי שטנה מקוונים כדי להתמודד עם אחת הפלטפורמות העוצמתיות ביותר לאנטישמיות ולגזענות כיום, האינטרנט. ארצות הברית התייחסה לאחרונה לאנטישמיות הגוברת בקמפוסים באמצעות צו נשיאותי המאפשר להגביל את המימון הממשלתי לאוניברסיטאות אשר אינן לוחמות באנטישמיות. צרפת חוקקה חוק נגד החרמות של אנשים ומוצרים בהתבסס על לאום כדי להתמודד עם הסוג החדש של אנטישמיות שיעדו הוא המדינה היהודית. לפני מספר שבועות בלבד הם העבירו החלטה המכירה בכך שאנטי-ציונות הינה אנטישמיות. בריטניה הינה דוגמה כיצד ניתן לתת מענה יעיל לאנטישמיות. היא הקימה כוח משימה המשלב גורמי אכיפת החוק, מוסדות משפטיים וארגונים של החברה האזרחית כדי לתאם ולפעול באופן יעיל כנגד האנטישמיות. ורוסיה, שבה נמצא כנראה את השיעורים הנמוכים ביותר של אנטישמיות כתוצאה ממדיניות ארוכת טווח ובלתי מתפשרת מאוד נגד האנטישמיות, ותקריות אנטישמיות מטופלות בה במירב החומרה, ובכך בעצם חיסלה רוסיה את האנטישמיות בזירה הציבורית. חמש דוגמאות חיוביות אלו של מנהיגות חזקה צריכות לחול בכל רחבי אירופה והעולם כולו. ואם כן, לסיכום, עלינו להשוות הן חוקית והן מעשית בין המילים והמעשים של האנטישמיות למילים ולמעשים של קיצוניות וטרור.
אפילו טרור, שאם לא כן, יהיה זה מאוחר מדי, כאשר הקיצונים ייטלו לידיהם את מוסרות השלטון במדינה אחר מדינה, דהיינו, ייטלו אותו מידיכם ויסכנו את עתידנו המשותף. אנו עומדים ביחד כיום מאוחדים בדברינו ובאמונתנו בעתיד משוחרר מאנטישמיות, גזענות ושנאת זרים. יחד נזרע את זרעי האמון והאמונה כך שתפילותינו לישועה כל יום מחיינו אכן יענו. תודתי לכל אחד ואחד מכם על היותכם כאן ועל מסירותכם, אמונתכם ומחויבותכם. תודה רבה. Thank you, Dr. Cantor. תודה, דוקטור קנטור. We are honored to have with us here an international philharmonic orchestra. תזמורת פילהרמונית בינלאומית מכבדת אותנו בנוכחותה, המורכבת מנגנים מרוסיה, צרפת, גרמניה, ישראל, פולין וארצות הברית. This orchestra is led by Artists for Peace. מנצח התזמורת הוא אמן השלום של אונסקו, המנצח ולדימיר ספיבקוב. It will now perform the התזמורת תבצע כעת את הקטע תפילת ערב הלילה האחרון בגטו מתוך הסימפוניה גל בשטרנה כוכבים צהובים שהולחנה על ידי יצחק שוורץ.
The allied nations came together. בעלות הברית חברו יחדיו כדי להביס את גרמניה הנאצית ומשתפי הפעולה עמה. מאמציהן המשותפים ואחדות המטרה הצילו את העולם מן הזדון הנאצי. הצבא האדום הוביל באומץ ובנחישות את תבוסת הנאצים בחזית המזרחית, וביחד עם בעלות בריתו שחרר את אירופה מאחיזתם של הנאצים. כוחות סובייטים שחררו את מיידנק, את אושוויץ בירקנאו ומחנות נאצים אחרים. הנני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא הפדרציה הרוסית, מר ולדימיר פוטין, לשאת דברים. Уважаемый господин президент, כבוד הנשיא, уважаемый господин премьер-министр, כבוד ראש הממשלה, друзья, дамы и господа, חברים יקרים, גבירותיי ורבותיי, היום בפורום הבינלאומי שמוקדש לזכרם של קורבנות השואה, אנחנו מאוחדים על ידי אחריות משותפת. יש לנו חוב בפני העבר והעתיד. אנחנו אבלים על כל הקורבנות של הנאצים, בתוכם גם 6 מיליוני יהודים שנרצחו בגטאות ובמחנות ריכוז, נרצחו בצורה מזעזעת כחלק מפעולות רצח מכוונות. מתוך אותם הקורבנות כ-40% זה תושבי ברית המועצות לשעבר, ולכן השואה היא פצע עמוק בשבילנו. זאת טרגדיה שעליה אנחנו נזכור תמיד. לפני הביקור בירושלים אני קראתי חלק מהמסמכים המקוריים, שהם דוחות בעצם של קצינים של הצבא האדום לאחר שחרור אושוויץ. ואני חייב להגיד לכם שלקרוא את הדוחות הצבאיים האלה, שמתארים בפרטי פרטים איך בדיוק פעלה אותה מכונת המוות, איך בדיוק היה מאורגן המחנה, לקרוא את כל זה, זה קשה מאוד, זה בעצם בלתי נסבל. רבים מאוד מהמסמכים האלה כתובים ביד על ידי חיילים וקצינים של הצבא האדום. זה כתוב ביום השני או השלישי אחרי שהם שחררו את האסירים, והמסמכים האלה מעבירים את ההלם שחוו חיילי הצבא האדום ממה שראו ומהעדויות ששמעו, שגרמו להם להרגיש כאב, זעם וגם חמלה. מרשל של הצבא האדום, קונב, שהיה מפקד של מבצע שחרור של אזור שלזיה, שהוא אזור תעשייתי מאוכלס מאוד, הוא השתמש בטקטיקה של הצלה מקסימלית של תושבים אזרחים חפים מפשע. כשהוא קיבל דוחות על הזוועות של אושוויץ, הוא אסר על עצמו אפילו לבקר, אפילו לראות את המחנה הזה. יותר מאוחר הוא כתב בזיכרונות שלו שהוא הרגיש שאין לו זכות לאבד את הכוחות הנפשיים שלו, לתת לתחושת הנקמה להתגבר עליו ולגרום לו לשכוח שלא כל הגרמנים הם נאצים, מפני שזה היה גורם ל... הקורבנות בקרב האוכלוסייה האזרחית. ב-27 לינואר אנחנו מציינים 75 שנים מאז שחרור אושוויץ. בגיהנום הזה, שלשם הובאו אנשים ממדינות שונות לעינויים, לניסויים מפלצתיים, להשמדה המונית, במקום הזה נרצחו מאות אלפי אנשים בני עמים שונים, אבל יותר ממיליון מהם היו יהודים. הפשעים שעשו הנאצים, הרצח המכוון והשיטתי, כפי שהם קראו לו, הפתרון הסופי של הבעיה היהודית, זה אחד העמודים השחורים ביותר של ההיסטוריה המודרנית. אבל בואו לא נשכח שלפשע הזה היו גם משתפי פעולה. עוזריהם של הנאצים, שלעיתים קרובות היו יותר אכזריים מהנאצים עצמם, מפעלי המוות ומחנות ריכוז, שירתו שם לא רק הנאצים, אלא עוזריהם ממדינות שונות ברחבי אירופה. בשטחים הכבושים של ברית המועצות, ששם הבנדיטים האלה פעלו, נרצחו רוב היהודים.
כמו למשל, באוקראינה נרצחו בערך 1.4 מיליון יהודים. בליטא נרצחו 220 אלף יהודים, שהם, ואני רוצה שתשימו לב לזה, זה בערך 95% מכל אוכלוסייה יהודית של ליטא מלפני מלחמה. בלטביה נרצחו 77,000, וכך הלאה וכך הלאה. רק כמה מאות יהודי לטביה שרדו את השואה. השואה זה השמדה שיטתית ומכוונת של בני אדם. אבל צריך גם לזכור שאנשים התכוונו לעשות משהו דומה מאוד לימים אחרים רבים. הם הכריזו על רוסים, אוקראינים, בלרוסים, פולנים כתת אדם. האדמה של העמים האלה הייתה צריכה להפוך למרחב מחיה בשביל הנאצים, לתת להם קיום יפה ונוח. והעמים הסלאביים נועדו להיות או עבדים משרתים ללא זכויות, ללא תרבות, ללא זיכרון, ללא שפה, או היו אמורים להיות מושמדים לגמרי. ואז, ב-1945, העם הסובייטי הוא זה ששם קץ לתוכניות הזוועתיות של הנאצים. הוא הגן גם על המולדת שלו וגם הביא שחרור לאירופה. ושילמנו על זה מחיר כל כך כבד, שאף אחד לא חלם על מחיר כזה, אפילו בחלום בלהות הכי נוראי, 27 מיליון אנשים שנרצחו. לעולם לא נשכח את זה. אבל זיכרון השואה יכול להיות לקח ואזהרה רק אם הזיכרון הזה יישאר מלא, ללא אשמתות וללא השתקות. לצערי הרב, היום כל הנושא הזה הופך להיות נושא לקוניונקטורה פוליטית, וזה כמובן בלתי אפשרי. והחובה של הפוליטיקאים של היום ושל העתיד, של המדינאים של היום ולעתיד, הוא להגן על שמם הטוב של הגיבורים של העבר, של הקורבנות החפים מפשע של הנאצים ועוזריהם. ובשביל זה צריך להשתמש בכל האפשרויות שעומדות לרשותנו. הסמכות וההשפעה של המדינות שלנו בעולם יכולים לעזור לנו. אני בטוח שכל מי שנמצא כאן בעצם ביחד איתי חושב ככה ומוכן ביחד איתנו להגן את האמת, להגן על האמת ועל הצדק. וכולנו אחראים על כך שהטרגדיות הנוראיות של המלחמה הזאת לא יחזרו. אנחנו אחראים על כך שהדורות הבאים ישמרו על הזיכרון של זוועות השואה ומצור על לנינגרד. ומר נתניהו הזכיר זה עתה שהיום הייתה חנוכת אנדרטה למצור לנינגרד. כולנו צריכים לזכור על באבי יאר ועל כפר החתין השרופה. אנחנו צריכים להיות ערים ולא לפספס את הרגע שבו הניצנים הראשונים של שנאה ושוביניזם וגזענות ואנטישמיות מופיעים בחברה שלנו. שלצערנו יש חברות שמתחילות להעלים עין לתופעות כאלה. לשכוח את העתיד, לא לעמוד ביחד מול איומים משותפים, זה מה שיכול להביא להשלכות נוראיות. אנחנו צריכים לקחת על עצמנו אחריות ולפתח אומץ לב כדי לדבר על זה. ואני חושב שהמדינות המייסדות של האום צריכות להוות דוגמה לכך. אלה חמשת המדינות שיש להן אחריות גדולה ביותר על שמירה על הציוויליזציה שלנו. אנחנו דיברנו עם הקולגות שלנו על זה, ואני חושב שהתגובה הכללית הייתה מאוד מאוד חיובית. אנחנו כל הזמן מדברים על זה שיש לקיים מפגש בין המדינות שהן החברות הקבועות במועצת הביטחון של האום, רוסיה, סין, ארצות הברית, צרפת ובריטניה. בכל מדינה ובכל נקודה בעולם שנוח לכם, רוסיה תמיד מוכנה לשיחה על הבעיות האקוטיות של העולם, ויש לנו הרבה מאוד מטלות לפנינו, וממש לא מזמן דיברנו על אחת המשימות שלנו, זאת הייתה יוזמה של גברת מרקל, וכמובן השאלה שדנו בה הייתה שאלת ליביה. שליית לוב, אבל יש עוד בעיות רציניות אחרות, ואני חושב שלקיים מפגש כזה דווקא בשנה הזאת, בשנת 2020, זה חשוב מאוד, מפני שהשנה אנחנו מציינים 75 שנים מאז סיום מלחמת העולם השנייה והקמת האום.
ופגישת צמרת של המדינות שניצחו את הנאצים. הוא ישחק תפקיד חשוב מאוד בחיפוש המענה לאתגרים ובעיות של היום. וזה כמובן יפגין את הנאמנות שלנו לאידיאלים ולערכים שלנו, שלמענם בעצם נלחמו אבותינו וסבינו. ולסיום אני רוצה להודות לכל הקולגות הישראלים שלהם על הקבלה החמה כאן בירושלים. אני רוצה לאחל לכולנו שלום וכל טוב. תודה רבה על תשומת לבכם. Thank you, President. תודה לך, הנשיא פוטין. כניסתה של ארצות הברית למלחמה הייתה קריטית במלחמת בעלות הברית נגד גרמניה הנאצית ומעצמות הציר האחרות בשחרור מערב אירופה ובהבטחת ניצחון בעלות הברית בסופו של דבר. חיילים אמריקאים שחררו את בוכנוולד, את דכאו ומחנות ריכוז נאצים אחרים. הנני מתכבדת להזמין את כבוד סגן נשיא ארצות הברית של אמריקה, מר מייק פנס, לשאת דברים. President Rivlin, Prime Minister Netanyahu, Your Majesties, Presidents, Excellencies, כל המלכים, כל המכובדים וכבוד הניצולים והאורחים המכובדים. בענווה עומד אני היום לפניכם בשם העם האמריקאי, כשאנחנו מציינים את יום השנה ה-75 לשחרור אושוויץ. באירוע הזה פה, על הר הרצל, נפגשנו פה לקיים את החובה הקדושה, חובה של לזכור, לעולם לא להרשות לזיכרונם של אלה שמתו בשואה להישכח על ידי אף אחד בשום מקום בעולם. המילה זכור מופיעה לא פחות מ-169 פעמים בתנ"ך ללמדנו שלזכור היא חובה קדושה לכל הדורות. והיום אנו זוכרים מה שהנשיא דונלד טראמפ אמר, הכתם השחור על היסטוריה האנושית, הרשע הכי גדול שחולל אדם נגד אדם בקטלוג הארוך של פשיעה אנושית. מילותיהם של 1.5 מיליון ילדים נמחקו ונהפכו לענני אשן תחת שמיים דוממים בגלל החטא שהיה להם אפילו סבא אחד יהודי. הלילה שאלי ויזל התייחס אליו נעול בשבעה מנעולים, לילה ששחק אמונתם של רבים אז וקורא תגר על אמונתם של רבים עד היום. היום אנו זוכרים מה קרה כאשר האנשים חסרי הכוח זועקים לעזרה ובעלי הכוח מענים לענות. שם העיר היה אושוויינצ'ים. כחלק מתוכניתם למחוק את התרבות הפולנית, הפולנים כינו ערים יהודיות בשמות ערים פולניות בשמות גרמניים, ולזו קראו אושוויץ. כאשר חיילים פתחו את דלתות, את שערי אושוויץ, ב-27 בינואר 45 הם מצאו 7 אסירים, חצי מורעבים וחצי חצי ערומים, חבילות של מסמכים שהראו את הרצח הכי גדול בהיסטוריה. בסוף המלחמה
נהרגו, מתו, גבעו מעל מיליון ונקודה אחד יהודים. כפי שאשתי ואני יכולים להעיד מהשנה האחרונה, אדם לא יכול לדרוך על אדמת אושוויץ בלי שרגשותיו יתגברו עליו וכן צערו. אי אפשר לראות את ערימות הנעליים, the gas chambers, the crematoriums, את הקרמטוריום, את תאי הגז, את הקרונות, קרונות מסע, שבשערי המחנה, ואת התמונות המטושטשות של הילדים, נשים וטף, שנשלחו למוות. How could they? בלי לשאול, איך יכלו? Today we mourn with those who mourn. אנחנו מתאבלים עם אלה שמתאבלים ובוכים עם אלה שבוכים. אנו זוכרים את פניהם ואת השמות ואת ההבטחה של 6 מיליון היהודים שנרצחו בשואה. Today היום we also pay tribute. אנחנו גם מכבדים את אלה שנותרו בחיים. Who all these years have witnessed to that evil and have served mankind. והם משמשים דוגמה לאנושות בחייהם. And today we והיום honor and remember. אנו מכבדים וזוכרים the memory of all the את זיכרון כל בנות הברית, including more than 2 million חיילים אמריקאים שעזבו את ביתם החם וסבלו סבל רב כדי לשחרר את אירופה מהרודנות. ולבסוף אנחנו מכבדים את הגיבורים הלא יהודים שהצילו חיים לא ספור, שהישראלים קוראים להם חסידי אומות העולם. בתקופה של אדישות הם פעלו, בתקופה של פחד הם נראו אומץ. וזכרם ודוגמתם צריכה להדליק מחדש את האש בליבנו לעשות את אותו הדבר בזמננו אנו. We must be prepared. אנחנו חייבים להיות מוכנים to stand as they did. לעמוד כמו שהם עמדו against the wave of their time. נגד גלי זמנם. We must be prepared. אנו חייבים להיות מוכנים להתעמת ולחשוף את הגל הגואה של אנטישמיות שמדליק שנאה ואלימות ברחבי העולם, ואנחנו חייבים לעמוד צד בצד. In that same spirit, באותה רוח, we must also stand. אנו חייבים גם להיות חזקים against the leading state purveyor of antisemitism, נגד המדינה מובילה באנטישמיות, נגד הממשלה היחידה בעולם שמכחישה את השואה ומתחייבת למחוק את ישראל ממפת העולם. העולם צריך לעמוד בעוצמה נגד המדינה האסלאמית איראן. And finally we ולבסוף, must חייב להיות לנו האומץ to recognize להכיר all the leaders and all the בכל המנהיגים והאומות שהתאספו פה היום, שהיום we have the responsibility יש לנו האחריות והכוח to ensure that what we remember שמה שאנחנו זוכרים היום כאן לא יקרה שוב לעולם. Mr. Prime Minister, as we honor and remember the 6 million ראש הממשלה, כשאנחנו מכבדים וזוכרים את 6 מיליון קורבנות השואה, אנחנו רק עומדים המומים
לפני הכוח של העם היהודי, אחרי שצעדו בעמק צל מוות, בגאל צל מוות, בנו מחדש את המדינה היהודית. And I'm proud to say ואני מתגאה לומר כסגן נשיא ארצות הברית שהעם האמריקני אני הולך איתכם בכל צעד וצעד איתכם מאז 1948 וכך נשאר. As President Trump declared in his historic visit to Jerusalem, bond between our two peoples will be woven together in forever. And so it shall always be. Today we remember the liberation of Auschwitz. But also the triumph אלא גם את ניצחון החופש הבטחה שהתקיימה עם שחזר למקומו הנכון בין אומות העולם ואנו זוכרים את הלילה הארוך שאותו עבר את הניצולים ובניהם של אלה שאיבדנו הגיבורים שעמדו נגד הזמנים הקשים האלה, והיום אנחנו נפגשים פה 50 אומות ואומרים בכל אחד, לעולם לא עוד. Through pogroms, persecutions and expulsions and the pogroms וגירושים וגטואים ואפילו מחנות מוות, העם היהודי clung to an ancient promise. דבק בהבטחה עתיקה שהוא לעולם לא יעזוב אתכם ולא ינטוש אתכם ושהוא יוביל את העם הזה לרשת את הארץ הזאת שנשבע לאבותיכם שייתן להם. So today, אז היום, as we bear witness, כפי שאנחנו עדים לכוח ולאמונה של העם היהודי, אנו גם עדים לאמונתו של אלוהים לעם היהודי. May the memory of the martyrs be enshrined. יהי זכרם של הקורבנות צרו בצרור החיים לנצח. יברך אלוהים את העם היהודי, את מדינת ישראל ואת ארצות הברית וכל האומות שנאספו פה. And may he who creates peace in the heavens. ומי ייתן שעושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ולכל העולם. במרומיו. Who yea עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום. שהוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Thank you, Mr. Vice President. תודה, אדוני סגן הנשיא. After the fall of France to Germany, אחרי נפילתה של צרפת בידי הכיבוש הגרמני, שמרה המחתרת הצרפתית את שלהבת ההתנגדות. כוחות צרפתיים חברו לבעלות הברית ולחמו לשחרור צרפת וחלקים אחרים של מערב אירופה. הנני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא הרפובליקה הצרפתית, מר עמנואל מקרון, לשאת דברים.
Monsieur le Président, אדוני הנשיא של מדינת ישראל וידיד יקר, תודה. Monsieur le Premier ministre, אדוני ראש הממשלה, Majesté, Altesse Royale, Mesdames et Messieurs, les chefs d'État et de gouvernement, Monsieur le Président du Conseil de Yad Vashem, Monsieur le Président de la Fondation Yad Vashem, נשיא הפורום העולמי של השואה, הרבנים הראשיים, שורדי שואה יקרים, גבירותיי ורבותיי, ידידים יקרים. Peuvent paraître peu de choses. המילים יכולות להיתפס כדבר של מה בכך. Et vous voir tous ici. ולראות את כולכם כאן. Rassemblés. מכונסים. Dit déjà tellement. כבר אומר לנו כל כך הרבה. L'imaginer. האם ניתן היה להעלות זאת על הדעת? כיום. Être unis pour nous souvenir. להיות מאוחדים בזיכרון כדי לזכור, כדי להחיות. כדי להחזיר לחיים, ואני בהתרגשות רבה מציינת נוכחותם כאן בינינו היום של שורדי השואה, בנים ובנות של המגורשים, חסידי אומות עולם, מוסרי העדות, שומרי אבוקת הזיכרון אש התמיד. תודה להם, לכולם. הם, מדי יום ביומו, מוכיחים אנושיות. Il y a 75 ans, לפני 75 שנה, כמעט ממש היום, לפני 75 שנה, ב-27 בינואר 1945, החיילים האמיצים של הצבא האדום נכנסו בשערי אושוויץ בירקנאו בפולין הכבושה על ידי גרמניה הנאצית. Vous avez chacun à votre tour. כל אחד מכם בתורו. Dit ce moment. תאר. De sidération de את הרגע הזה של התדהמה שאחזה באנושות כולה. אבל באותו הרגע לא היו חגיגות כדי לחגוג את שחרור המחנות. לא קריאות שמחה נשמעו ואף לא קריאות זעם, אלא רק שתיקה ודמעות. לעמי אירופה שהיו מותשים מן המלחמה, לא היו אלה, כפי שאמרה סימון וייל, לא היה זה אפילו בגדר אירוע. לשורדים, לניצולים, היה זה אולי הקלה פורטה, הרי הדבר הגרוע מכל כבר קרה. ואנחנו עדיין מתייחס לכך. כל כך הרבה ילדים לא ישובו למצוא את הוריהם, כל כך הרבה הורים לא ישובו למצוא את ילדיהם. מה שהם חוו היה דבר שלא ניתן לאומרו במילים. ולגבי רבים, אז, גם בגדר דבר שאי אפשר לשמוע אותו, שאי אפשר לשיים אותו, לקרוא לו בשם, דבר שלא ניתן להעל אותו על הדעת. ואף על פי כן, כמה מן הניצולים גברו על הרצון הזה לשכוח באמצעות הרצון למסור את המסר של המתים, לספר את סיפורם, לספר, כפי שאמר אלי ויזל, לספר את סיפורו של הילד אשר באיזשהו מקלט שאל את אמו במחבו בשקט, בשקט, האם מותר לי כבר לבכות? ואותו קבצן אשר בקרון האטום החל לשיר כדי להגיש את נשמתו לעמיתיו לקרון, ואותה ילדה קטנה אוחזת ביד של סבתה ולוחשת לה, אל תחששי למות, החיים לא כל כך יפים כפי שמספרים לנו עליהם, אני עוזבת את החיים ללא צער. היא הייתה בסך הכל בת שבע, וכל הדברים הללו אמת הם. כל הדברים הללו אכן קרו, אמת ויציל. אז אנחנו יכולים למסור את המילים, את המחוות, את הנשימה האחרונה. כדי למסור את כל הדברים הללו, צריך היה לתת מענה לקריאתו של שמעון דובנוב, אשר אמר לעמיתיו בגטו ריגה, אחים, רשמו הכל, כדי שניתן יהיה לספר את הדברים לדורות הבאים. צריך היה להמשיך את עבודתו של יצחק צ'רנסון, שבלב האפלה בגרנובל ייסד את מרכז התיעוד היהודי בין זמננו. צריך היה להמשיך את העבודה של אלה שבלב המאפליה אספו תיעוד, אספו הוכחות ושחזרו
מסמך אחר מסמך את הארכיון של הקורבנות היהודים כאשר הם ממלאים את תפקידם באותה עמידה נגד הנאצים בהחלצות מן השקט להיאבק בהכחשה לחסל כל ניסיון להשכיח את הדברים צריך היה כוח עצום של אותם נביאי אמת שהיו סרג' ובאטה קלרספלד כדי למצוא מחדש את הפנים, את השמות ולרדוף את הרוצחים. צריך היה את כל המאבקים הללו ואת כל הלוחמים הללו ואני רוצה לחשוב עליהם יחד איתכם היום. היו אנשים שזכרו גם בצרפת, היו דברים איומים גם בצרפת. וכולם, גם במדינה שלי וגם במדינות אחרות, נושאים עיניים לכאן לירושלים. היו זיכרונות, היו סיפורים, והיה צורך בשם, במוסד שיעניק להם שם, והיה זה יד ושם שנחלץ למשימה. כאן נשמרים עקבות הקדושים, קורבנות השואה והגבורה, תולדות הרשע הנורא וגם כוח העמידה. ולכן השואה אינה יכולה להיות בגדר היסטוריה שניתן לשחק עם הלאבטה, לקרוא אותה כך או אחרת. לא. ישנו צדק. ויש היסטוריה עם הוכחות. ויש את החיים של אומותינו, של מדינותינו. אבל לא נתבלבל בין הדברים כדי שלא נצלול כולנו כאיש אחד בחזרה אל תוך המאפליה. לאיש אין זכות להעלות את זכרם של המתים הללו כדי להצדיק כביכול איזושהי שנאה בת זמננו, משום שכל אלה שנפלו מחייבים אותנו לאמת, לדבוק באמת, לדבוק בזיכרון. ובדו שיח גם כן, ובידידות. ואיזה סמל יפה יותר מאשר זה לראות אותנו כאן, כולנו כאן היום מכונסים בצוותא, מאוחדים ופועלים במאבק הזה כנגד ההשכחה, ההכחשה או דברי נקמה כאלה או אחרים. איזו גאווה היא לי. לראות כאן היום כל כך הרבה מדינות אירופיות מיוצגות כאן היום, למצוא את עצמי כאן עם נשיא הרפובליקה הפדרלית של גרמניה, פרנק ולטר יקירי, להיות, לעמוד כאן לצדך היום ולהיות מסוגל לשמוע אותך מדבר כאן במקום הזה. אירופה חייבת להישאר מאוחדת ולא לשכוח לעולם. לעולם לא ליפול עוד למחלוקת. אז גם זהו הלקח שעלינו להפיק מן השואה. והקהילה הבינלאומית גם היא חייבת שלא לשכוח דבר ממה שהברבריות והשלילת האחר, הדרת האחר, החוק הבינלאומי שחייב להגן עליהם, והנה נרמס אז ברגלי הקלגסים. ידידי הנשיא פוטין, אני מסכים איתך שחמשת החברים במועצת הביטחון, חמשת החברות המייסדות של האום, נושאות באחריות היסטורית כיום, ואני בהחלט שותף לרצונך כיום, 75 שנה מאוחר יותר, להתכנס שוב בצוותא, דיברנו על כך לפני מספר ימים, אני מקווה שאכן נוכל לעשות זאת, משום שאנחנו בהחלט מכירים עדים להיסטוריה, ומאז סיום מלחמת העולם השנייה, אנחנו אלה האמורים להבטיח את הסדר העולמי, הסדר שנשען על מערכת משפט ועל כיבוד כל אדם ואדם וזכויותיו. זהו הדבר שעלינו להיחלץ להגנתו. כן, אנחנו זקוקים לאחדותה של אירופה, של הקהילה הבינלאומית כולה, משום שכיום בדמוקרטיות שלנו האנטישמיות שווה ומרימה את ראשה, אלימה.
תוקפנית, היא כאן, ויחד עם האנטישמיות, כל אותה פמליה של חוסר סובלנות, של גזענות ושנאת זרים. האנטישמיות, ואני אומר זאת כאן בצורה הברורה ביותר, האנטישמיות איננה רק בעייתם של היהודים, לא. זוהי בראש ובראשונה בעייתם של האחרים. car à chaque fois dans nos histoires משום שבכל פעם בהיסטוריה שלנו האנטישמיות קדמה להתמוטטות לחולשה של הדמוקרטיות האנטישמיות הנהיגה את החוסר היכולת לקבל את האחר וזהו תמיד הביטוי הראשון להדרת האחר בכל מקום בו מופיעה האנטישמיות כל סוגי הגזענות פורחים כל המחלוקות מתפשטות ואף אחד לא יוכל לצאת מכך מנצח אם כן, כן, אנחנו נמצאים כאן, התכנסנו כאן משום שלמול האנטישמיות החדשה הזו אסור לנו לוותר. אנחנו נאבקים, הזכרתם זאת, משה היקר הזכרת זאת, כל אחד מאיתנו במדינתו שלו, באמצעות חוקים, טקסטים, אמירות, באמצעות החוק, באמצעות פעולה נחרצת. הכוחות שמירת הסדר, גם בעולם המעשי וגם בעולם הווירטואלי, משום ששיח השנאה חוגג גם שם. וכן, עלינו לחנך. בוודאי החמצנו משהו בעבר, אבל נהיה צלולים לגבי העניין הזה. כדי שילדינו יוכלו היום להאמין באותם דברים, dans l'abjection des pires préjugés כדי שילדים מילדינו נכנסים שוב לאותן סנאות שאנחנו חשבנו שכבר העלמנו אותן מן העולם מה שהוא החמצנו הזיכרון הוא גם הבטחה נוכחותנו ביד ושם זו בעצם והנוכחות של בני הנוער שלנו ביד ושם היא טומנת בחובה הבטחה משום שכאשר אנחנו מחיים לנגד עיניהם את אותם דברים נוראים את אותה ברבריות אנחנו מצליחים לגרום להם להבין שהאדישות הנוכחית כיום לגזענות ולאדישמיות זהו רעל רעל מפעפע וכבר הופך אותם לשותפים לדבר העבירה. אני מאמין מעומק ליבי כי בחינוך תמון האנטידוט שלנו, תרופת הנגד, תרופת המגן נגד האנטישמיות. פגי, אחד מגדולי הסופרים הצרפתים, הוקיע לעתים את מה שהוא קרא, את אותם אנשים שמתרגלים, שנוטים להתרגל, אותם אלה שמבטרים, שמאפשרים לדברים לקרות. אנחנו לא נאפשר לדברים אלא לא לקרות, משום שהבטחתה של צרפת היא הבטחה של זיכרון ופעולה. אל תשכח. זכור, אל תשכח. Souviens-toi, n'oublie pas. זכור, אל תשכח לעולם. Sincèrement au cœur du judaïsme. השבועה הנדר הזה בליבה של היהדות. הרפובליקה הצרפתית מאמצת אותה אליה. Elle l'enseigne dans ses écoles. חורטת אותה על דגלה, מלמדת אותה בבתי הספר שלה, רושמת את שמות ילדיה על קירות הזיכרון והנצחה. הצרפת כבר בקולו של הנשיא שירק התבוננה בהיסטוריה, הכירה באחריות הבלתי נסלחת של היהודים של צרפת בגירושם של יהודיה. היא גם יודעת, צרפת, את כל מה שהיא חייבת לאלה אשר בכפרים של צרפת, בכנסיות, הסתירו את ילדינו. אפשרו להציל 240 אלף יהודים של צרפת, 59 אלף ילדים, כאשר 11 אלף אחרים גורשו אל מחנות המוות. צרפת יודעת מה היא חייבת אל כוח העמידה שלה, מה שמאחד, אל שמנסים להתרגל, לוותר, ימצאו מולם את הנחרצות שלנו כאומה. השורדים הם הגיבורים שלנו, והם הפכו להיות מוסרים, אנשים שעוסקים במסירה,
et à leur tour. והם מעבירים זאת גם לדורות שבאים אחריהם. וגם ילדינו שלנו יצטרפו להיות, יצטרכו להפכות להיות מוסרים, מעבירים, להיות אותם עדים של העדים. וגם הם לא לוותר משום שבאמצעות מה שהם למדו, הם יהפכו להיות אלה שיודעים. ואלה שגם מבינים ש... אין לנו את הזכות לשכוח, וסיפור חייהם של קורבנותינו הוא סיפור חיוני שחייבים להעבירו הלאה, וילדינו ימצאו השראה, ישבו השראה בתורם מן הסיפורים הללו. ילדינו הם שיצטרכו להגן על הדמוקרטיה ועל האנושיות שהיא כל כך שברירית ושצריך לבצר אותה כל פעם מחדש. ואנחנו מתאחדים כאן היום כולנו כדי לשאוב השראה ולהעניק השראה לבני הנוער שלנו, כדי שימצאו בליבם את האומץ, כדי שיוכלו ביום פקודה לקום ולהגן על הערכים שלנו, וגם הם בתורם יוכלו לומר מתוך ידיעה את כל מה שהם ראו, חוו והבינו. לעולם לא עוד. לעולם לא עוד. Thank you, President Macron. תודה לך, הנשיא מקרון. בעוד גרמניה מבקשת לשבור את הנחישות הבריטית באמצעות הפצצות אכזריות, הממלכה המאוחדת נותרה עומדת איתן. כוחות בריטיים, יחד עם כוחות בעלות הברית האחרות, הדפו את הנאצים ברחבי צפון אפריקה ואירופה ושחררו את ברגן בלזן ומחנות ריכוז גרמנים אחרים. הנני מתכבדת להזמין את הוד רוממותו המלכותית, נסיך ווילס, יורש העצר הבריטי, לשאת דברים. Survivors of the Shoah. שורדי השואה. הנשיא ריבלין. Your Majesties, Your Excellencies. עוד מעלותיכם, ניצולי שואה, גבירותיי ורבותיי, לכבוד מיוחד לי הזכות מיוחדת היא להיות כאן היום ובשמה של בריטניה לזכור את אותם הקורבנות שעבדו באופן טרגי כל כך בשואה, לבוא אל המקום המקודש הזה יד ושם, שהוא מקום ושם, כדי להתמודד עם אותם הדברים שאין להם שם ואין אף שפה שתוכל לתאר אותם תיאור מדויק ומלא. קנה המידה העצום של השואה שנפלה על העם היהודי, לנסות להבין, איש לא יכול להבין את הדברים הללו ולהבין את מה שחוו כל אלה שחשו שחיו בצל של הזוועה הזאת. זהו דבר שבלתי ניתן, בלתי נתפס. קנה המידה היה גדול כל כך, ההשפעה מרחיקת לכת כל כך, עד כי הדבר איים להטיל מאפליה מוחלטת על אוכלוסיות כה גדולות, סבל רב כל כך שנגרם. ולכן מקומות כמו המקום הזה ואירועים כאלה הם כה חשובים. רבים מכם, ובעיקר גם היהודים שחיים בכל רחבי העולם, הסיפורים הללו שאתם שומעים אותם הם סיפורים שלכם, בין אם חוויתם אותם בעצמכם, באותה ברבריות של השואה שחוויתם אותה על בשרכם, או בין אם חוויתם אותה דרך הסיפורים וחוויות של אהוביכם, או באובדן הורים, סבים, סבתות, דודים, דודות, או בני משפחה אחרים, שלא יכולים הייתם מעולם להכירם. אבל
בל נשכח שהסיפורים הללו הם גם סיפורינו שלנו, סיפורים שהם בלתי נתפסים לאנושות, אשר האנושות כולה צריכה להפיק מהם לקחים. משום שכפי שלא ניתן לתאר את הרוע, אין פירוש הדבר שלא ניתן לנצחו, שאם לא ניתן להבינו במלואו, אין פירוש הדבר שלא ניתן לגבור עליו. וכך יש משמעות מיוחדת למפגשנו כאן בישראל, שבו רבים כל כך מאלה ששרדו את השואה מצאו מקלט ובנו לעצמם עתיד חדש ובנו את המדינה הזאת. באותו האופן, הייתה זו זכות מיוחדת במהלך חיי שלי לפגוש כל כך הרבה שורדי שואה אשר נתקבלו בברכה בבריטניה והחלו שם חיים חדשים כאשר הם תורמים תרומה שלא תסולה בפז למדינתנו שלנו ולעולם כולו בשנים שבעקבות המלחמה. יש לי זיכרונות כל כך מלאי השראה של אנשים מופלאים כמו אניטה לסקר וולפיש אשר בדרך לא דרך שרדה הן את אושוויץ והן את ברגן בלזן בטרם עברה לבריטניה אחרי המלחמה. ושם כנגנית צ'לו מוכשרת כל כך, היא הייתה שותפה לייסוד התזמורת הקאמרית הבריטית, שאני אחד מנותני החסות לה בגאווה רבה. והיא כמובן נושאת על זרועה את המספר הזה שבאמצעותו ניסו להפוך אותה לאבק אדם. היא, דרך המוסיקה שלה, מזכירה לכולנו את היופי הנשגב שאנחנו מסוגלים להגיע אליו גם כן. במהלך השנים היא חלקה את סיפורה בעוצמה רבה, נחושה לייצר איזשהו טוב מן הרע הנורא שהיא חוותה ואף גברה עליו. מן הזוועות הולידה הרמוניה וריפוי מרפא ומזור וגם תקווה. בדיוק כפי שכל חיים שעבדו בשואה מייצגים את כל המיליונים שעבדו, כל סיפור מרובה השראה כמו הסיפור הזה של אניטה לסקר וולפיש מעיד על עוצמת הרוח, על האומץ הבלתי נדלה, על קריאת התיגר מצד הטוב שבאנושות כאשר נאלץ להתמודד עם הרע שבה. אשר לי עצמי, אני שאבתי תמיד השראה רבה מהסבתא רבתא שלי, הנסיכה אליס, אשר ב-1933 באתונה, הכבושה על ידי הנאצים, הצילה משפחה יהודית בכך שהביאה אותם אל ביתה והסתירה אותה ב-43. סבתי, אשר קבורה על הר הזיתים, יש כאן אילן שניטל לזכרה ביד ושם, והיא נחשבת כאן לאחת מחסידי אומות העולם. עובדה שנותנת לי ולמשפחתי גאווה עצומה. גבירותיי ורבותיי, כמעט חיים שלמים חלפו מאז שזוועות השואה התנהלו להם על אדמת אירופה, ואלה שהיו עדים לכך הופכים מעטים יותר ויותר. ולכן מוטלת עלינו החובה להתחייב, להבטיח שסיפורם ימשיך להתקיים, להיות מוכר ומובן על ידי כל דור מן הדורות הבאים. אניטה לסקר וולפיש אמרה שיש סיכון, יש סכנה, שהשואה תונח בסופו של דבר תחת איזשהו פעמון זכוכית. בדיוק כפי שקרה למלחמות נפוליון ומלחמות אחרות, אבל אם לא נקיים את הקשר בין זוועות העבר לבין מה שקורה היום, הרי שלא יהיה בכך שום תועלת.
ודומני שהיא מאוד מאוד צדקה. השואה אסור שהיא תהפוך להיות עוד עובדה היסטורית גרידה. בא לנו לחדול מלהזדעזע ולהתרגש כל פעם מחדש מן העדויות של אלה ששרדו. החוויה שלהם הוא דבר שצריך ללמוד אותו שוב ושוב, והוא צריך להיות לנו מורה דרך ותמרור אזהרה. לקחי השואה כל כך רלוונטיים גם לימינו שלנו. 75 שנה לאחר שחרור אושוויץ בירקנאו, השנאה וחוסר הסובלנות עדיין מצויים בלב בני אנוש, עדיין מפיצים שקרים חדשים, אולי נוטים מעטים אותים על עצמם תחפושות חדשות, אבל לעתים קרובות משתמשים במילים אשר הופכים מחלוקות לדה-הומניזציה, להשלת מאפייני אנוש, וזה מביש. הם מחפשים דרך למתג אחרים כאויבים, כמזיקים. לעתים קרובות מדי, אנשים מנסים לפעול באלימות מילולית וגם פיזית, ובמעשים של אכזריות נוראית אשר עדיין מתחוללים בעולם כנגד אנשים בשל דתם, גזעם או אמונותיהם. ביודענו, כפי שאנחנו יודעים, את תהומות המאפליה ששנאה כזו יכולים להוביל אליה, אנחנו חייבים לעמוד על המשמר כדי להתמודד עם האיומים החדשים הללו. אנחנו חייבים להיות נועזים וללא חת כדי להילחם במילים ובמעשים נגד אותן פעולות אלימות ומילים אלימות. בא לנו לשקוט על שמרנו ולו לרגע אחד במאבק הזה. אנחנו חייבים להפוך את האדמה על פיה בחברות שלנו, כדי שמחלקות כאלו שכפי שקיימות מעת לעת לא יוכלו לצמוח למימדים המפלצתיים הללו. ובא לנו לשכוח שכל אדם נברא בצלם. בצלם אלוהים ברא אותם. וכל אדם, אפילו חיי אדם אחד, נפש אחת, היא הרי עולם ומלואו. The Holocaust was an appalling Jewish tragedy. הייתה טרגדיה יהודית נוראית, אך היא הייתה גם טרגדיה אנושית אוניברסלית. טרגדיה שאם אנחנו לא נפיק, לא נלמד את לקחיה, אנחנו נחטא חטא נוראי. כיום, כאן היום, במקום הזה, המשמר את זכרם של מיליוני הקורבנות, הבה נתחייב מחדש לסובלנות, לכבוד ולהבטיח כי אלה שחיו, חוו את האופל הזה תמיד, כמילותיו של הנביא ישעיהו, יהיו אור לגויים ויובילו את הדורות הבאים באורם. Thank you, Your Royal Highness. תודה להוד רוממותך המלכותית. אנו זוכרים כאן את 1.5 מיליון החיילים היהודים שלחמו בצבאות בעלות הברית. כמעט 200,000 מתוך חיילים אלה נפלו בקרב. ויקטור אולמן היה מלחין, מנצח ופסנתרן יהודי אוסטרי מכונן, אשר גורש לגטו טרזינשטאט בספטמבר 1942. בעודו קלו בתנאי זוועה, המשיך אולמן להלחין מוסיקה והקים תזמורת. הוא כתב, בשום אופן לא ישבנו ובכינו על נהרות בבל. עשייתנו בתחום האומנות עלתה בקמנה אחד עם רצוננו לחיות. ויקטור אולמן נרצח בתאי הגזים של אושוויץ בירקנאו
ב-18 באוקטובר 1944, אך רוחו ממשיכה לחיות במוסיקה שלו. כעת נשמע את הפרק האחרון מתוך הסונטה השביעית לפסנתר של אולמן, שנכתבה בהיותו כלוא בטרזינשטאט.
Nazi Germany, which launched World War II, גרמניה הנאצית אשר פתחה במלחמת העולם השנייה גם יזמה וביצעה את השואה. לאחר 5.5 שנות שפיכות דמים וחורבן הובסה גרמניה. מאז עברה גרמניה תהליך מורכב של התמודדות עם מעשיה לפני המלחמה ובמהלכה ועם אחריותה ההיסטורית המיוחדת. מנהיגים גרמניים הביעו את מחויבותה של ארצם להבטיח כי מורשת השואה תתקיים לעד כחלק מכריע בזהותה של גרמניה. אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא הרפובליקה הפדרלית של גרמניה, מר פרנק ולטר שטיינמאייר, לשאת את דבריו. ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחלנו שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה זו מתנה ומעשה של חסד זו מתנה ומעשה של חסד לשאת בפניכם דברים ביום זה. כבוד הנשיא ריבלין, משה קנטור הנכבד, רוב תודות על הזמנתכם. Heads of state and government, ראשי ממשלות, ראשי מדינות, אורחים מכל העולם, אורחים רמי מעלה, ובעיקר שורדים יקרים, שורדי שואה יקרים ועדים יקרים. כאן ביד ושם בוערת אש התמיד מתוך זיכרון לקורבנות ולשורדי השואה. מקום זה מזכיר לנו את הסבל שלהם, את סבלם של מיליונים, והוא מזכיר לנו את חייהם, כל אחד ואחת והחיים שלו ושלה. מקום זה זוכר את סמואל טיטלמן, שהיה שחיין מוכשר וניצח בתחרויות מטעם מכבי ורשה, ואת אחותו הקטנה ריגה, אשר עזרה לאמא לבשל את ארוחות השישי למשפחה. This place remembers מקום זה זוכר גם את אידה גולדיש ובנה בן השלוש וילי. בחודש אוקטובר הם גורשו מגטו קישינב, ובינואר בקור האז אידה כתבה את מכתבה האחרון להוריה, ואני מצטט: I regret אני מתחרטת על כך, from the very depths of my soul, מתוך עומק ליבי, על כך שכאשר עזבתי לא הבנתי את חשיבותו של הרגע, ושלא חיבקתי אתכם חזק חזק ולעולם לא מבלי לשחרר אתכם מזרועותיי לעולם. הגרמנים הם שגרשו אותם, הגרמנים הם שצרבו והטביעו מספרים על זמורם, על זרועם, וגרמנים ניסו לשלול מהם את אנושיותם ולהפוך אותם לכדי מספר בלבד ולמחות את זכרם באמצעות מחנות ההשמדה. אך לא הצליחו לעשות זאת. סמואל, ריגה, אידה ווילי היו בני אדם, וככאלה אנו נושאים אותם עמנו בזיכרון שלנו. יד ושם מעניקה להם, כפי שכתוב בספר ישעיהו, יד ושם. גם אני ניצב כאן בפני המונומנט הזה, בפני היד הזו, כבן אדם וכגרמני. I stand before the monument. אני ניצב בפני היד, בפני המונומנט. אני קורא את שמם. I hear their stories. אני שומע את הסיפורים שלהם. And I bow. ואני מרכין ראש מתוך צער עמוק ביותר. Samuel and Riga. סמואל וריגה, אידה ווילי. Were human beings. היו בני אדם.
And this also must be said here. וחשוב לומר זאת כאן גם כן. אלו שביצעו את הפשעים גם הם היו בני אדם, הם היו גרמנים, אלו שרצחו, אלו שתכננו וסייעו לרצח, ואותם רבים אשר אישרו קו בדממה, גם הם היו גרמנים. הרצח המתועס המוני של 6 מיליון יהודים, זהו בעצם הפשע הנורא ביותר בעידן המודרני כנגד האנושות. פשע זה בוצע על ידי בני עמי. המלחמה הנוראית אשר גבתה את חייהם של יותר מ-50 מיליון בני אדם. מלחמה זו גם היא יצאה מתוך ארצי שלי. כיום, 75 שנה אחרי השחרור של אושוויץ, אני עומד כאן, ניצב מולכם כנשיאה של גרמניה, ואני עומד כאן כאשר יש עליי את המסע ההיסטורי הכבד של האשמה. יחד עם זאת, ליבי מלא בהכרת תודה, הכרת תודה על שום הידיים של אותם שורדים אשר מושטות כלפינו, הכרת תודה בשל האמון החדש שהעם בישראל נתן בנו, הם וגם אנשים בכל העולם, הכרת תודה על כך שחיים יהודים שוב שבו לשגשג בגרמניה. אני מתרגש עמוקות עד מעמקי נשמתי בשל רוח הפיוס הזאת, רוח אשר פתחה נתיב חדש של שלום עבור גרמניה וישראל, עבור גרמניה, אירופה ומדינות העולם. אש התמיד הבוערת ביד ושם איננה נכבדת לעולם. אחריותה של גרמניה איננה פגה. אנו רוצים לעמוד באחריות הזאת, ו זה, חברים יקרים, אמור להיות קנה המידה שבאמצעותו תמדדו ותשפטו אותנו. אני ניצב בפניכם, אסיר תודה על הנס הזה של הפיוס, והלוואי והייתי יכול לומר שהזיכרון הזה הפך אותנו לחסינים מפני רוע. כן, אנו הגרמנים זוכרים, אבל לפעמים זה נראה כאילו שאנחנו מיטיבים להבין את העבר מאשר את ההווה. רוחות הרוע כעת צצות ועולות במעטה חדש, והן מציגות את צורת החשיבה הסמכותנית, הגזענית והאנטישמית שלהם כאיזשהו פתרון לעתיד, איזשהו פתרון חדש לבעיות של העידן שלנו. והלוואי ויכול הייתי לומר שאנו הגרמנים למדנו את הלקח שלנו אחת ולתמיד, אך אינני יכול לומר זאת כאשר השנאה הולכת ומתפשטת. אינני יכול לומר זאת כאשר יורקים על ילדים יהודים בחצר בית הספר. אינני יכול לומר זאת כאשר אנטישמיות גסה נמצאת תחת מעטה של איזשהו ביקורת כלפי מדיניות ישראל. ואינני יכול לומר זאת, גבירותיי ורבותיי, כאשר רק דלת עץ עבה מונעת מטרוריסט, ממחבל ימני, לעשות מרחץ דמים בבית כנסת בעיר הלה ביום כיפור. כמובן שהעידן שאנו חיים בו היום הוא עידן שונה, המילים אינן אותן מילים, מבצעי הפשעים אינם אותם אנשים, אבל הרוע הוא אותו הרוע, וישנה רק תשובה אחת: לעולם לא עוד. ני וידר, ולכן לא יכול להיות סוף לזיכרון. אחריות זו למעשה שזורה בעצם המהות של הרפובליקה הפדרלית של גרמניה החל מן היום הראשון. אבל
היא בוחנת אותנו אחריות זאת בכאן ובעכשיו. גרמניה זו תוכל לעמוד במה שהיא רוצה להיות רק אם היא תכיר באחריות ההיסטורית שלה. אנו נלחמים באנטישמיות, אנו מנסים לעמוד אל מול הרעל שהוא לאומנות, אנחנו מגנים על החיים היהודים, אנחנו עומדים לצד ישראל, וכאן ביד ושם אני מחדש את הבטחתי זו בפני העולם כולו. קבל עם ועדה, ואני יודע שאנחנו איננו לבד. כיום חברנו כאן יחדיו כדי לומר לא לאנטישמיות, לא לשנאה. מתוך הזוועות של אושוויץ, העולם כבר למד בעבר לקחים. אומות העולם בנו סדר של שלום המבוסס על זכויות אדם ועל החוק הבינלאומי. אנו הגרמנים מחויבים לסדר זה, ואנו רוצים להגן עליו ביחד עם כולכם, מכיוון שאנו יודעים זאת שאת השלום ניתן להרוס ובני אדם ניתנים להשחתה. ראשי מדינות, ראשי ממשלות נכבדים, אני אסיר תודה על כך שהיום אנו מתחייבים על כך ביחד. עולם שזוכר את השואה, עולם ללא רצח עם. מי יודע? מי יודע אם אי פעם נשוב ונשמע את קולם הקסום של החיים? מי יודע אם נוכל לשזור את עצמנו אל תוך הנצח? מי יודע? סלמן גרדובסקי כתב את המשפטים הללו באושוויץ וקבר אותם בתוך פחית שימורים מתחת לקרמטוריום. כאן ביד ושם הם אכן שזורים בנצח. סיימון גרדובסקי, סמואל וריגה טיטלמן, אידה ווילי גולדיש ורבים אחרים. הם כולם נרצחו. חייהם עבדו בשל שנאה בלתי מרוסנת, אבל הזיכרון שלנו אותם, עצם העובדה שאנו זוכרים אותם, הדבר יביס את התהום, והמעשים שלנו יביסו את השנאה. גבירותיי ורבותיי, מאחורי הדבר הזה הנני עומד, ולמען כך אני מייחל. ברוך אתה אדוני שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Thank you, President Steinmeier. Meaningful Holocaust remembrance is rooted in authentic testimony and freely researched facts presented accurately. The legacy of the Holocaust is conveyed in museums, educational centers, and authentic historical sites in Europe and around the world. We acknowledge recent governmental initiatives, such as that of the Ukrainian government in Babiyar, the Polish government in Sobibor, and the British government in London. They represent the ongoing responsibility to document, teach, and commemorate in a relevant manner. During the Holocaust, 6 million Jews were murdered. During the Second World War, millions more from other communities, cultures, and faiths were killed. Mourning and commemoration
האבל והנצחה מוצאים לעתים קרובות ביטוי בשפה האוניברסלית של המוסיקה. כעת נשמע קטעים מתוך הרקוויים, תפילת ההשכבה של וולפגנג אמדאוס מוצרט, של קארל ג'נקינס ושל קאמי סן-סאנס. אל התזמורת הצטרפו מקהלות מצרפת, רוסיה, בריטניה וארצות הברית, שחברו יחדיו לייצג את השלום וההרמוניה שכולנו מבקשים. Thank you.
In addition to the Allied armies, during the war, partisans underground and other forces fought bravely against the Nazis and their collaborators. During the Holocaust, there was a small minority who mustered extraordinary courage to uphold the human values. These were righteous among the nations, non-Jews, who took great risks to rescue Jews during the Holocaust. These courageous persons, over 27,000 recognized already, came from different nations, religions, and walks of life. At the same time, countless numbers of Jews compounded their already tremendous risks during the Holocaust to save their fellow Jews under truly impossible circumstances. We are now about to hear from one of the many thousands of Jews who were rescued during the Shoah by their fellow Jews and by righteous non-Jews. Rabbi Israel Meir Lau, former Rabbi of Israel, was born in 1937 in Poland. When liberated in 1945 from the Buchenwald concentration camp, he was one of the youngest survivors. Rabbi Lau is chairman הינו יושב ראש מועצת יד ושם ודובר מוביל של קהילת שורדי השואה ההולכת ופוחתת. אני מתכבדת להזמין את הרב לאו לשאת דברים. President Rivlin, הנשיא ריבלין, Prime Minister Netanyahu, ראש הממשלה נתניהו, President of the World Holocaust Forum, Dr. Cantor, פורום השואה העולמי, דוקטור קנטור, Leaders of the World, מנהיגי העולם, You are here in gathered leaders of the world. מכונסים כאן מנהיגי העולם, איש במדינתו, נפגשנו אמש, ואני רואה אתכם כאן היום, ואני מודה לכם and touching words על מילותיכן החמות, על המילים החמות אשר מסרתם לנו בדבריכם, האחווה שהפגנתם, הידידות, האהבה והמחויבות לעתיד, לעולם לא נשכח זאת. אנחנו מעריכים זאת מאוד מאוד ומעומק ליבנו. Brothers and sisters survivors, אחיי ואחיותיי הניצולים, בני מדינת ישראל, מנהיגים, מוריי ורבותיי, גבירותיי ורבותיי. 25 years ago was 50 years to the liberation of Buchenwald. 25 שנה, צוינו 50 שנה יובל לשחרור מחנה בוכנוולד, שוחרר על ידי האמריקאים ב-1945. אני הוזמנתי לשאת נאום בשם הניצולים אשר שרדו את המחנה ועדיין שרדו גם 50 שנות חיים לאחר מכן. באתי עם אחי המנוח נפתלי, הגיבור שלי שהציל את חיי. באנו מישראל, Germany, לגרמניה. Weimar is the city. Weimar היא העיר. בוכנוולד זהו פרוור של ויימאר. And I started my words with this comment. ופתחתי את דבריי במילים הבאות. This is my second visit to Buchenwald. זהו ביקורי השני בבוכנוולד. 50 and a half years earlier. הראשון התקיים 51 שנה קודם לכן. And what is the change? ואיזה הבדל? When I came here for the first time, I was a child. כאשר באתי לכאן בפעם הראשונה, אמרתי, הייתי ילד בן 7.5. No father anymore. כבר לא היה לי אב. No mother anymore. כבר לא הייתה לי אם, גם לא אח. I came here, I had no name. הגעתי לכאן לבוכנוולד, הייתי איש ללא שם, הייתי מספר בלבד. פליט מספר 1.17. 0-3-0, אסיר, מספר, כן, אסיר, בן 7.5 בבוקר, בן 7.5 שנות חיים, איזה פשע הצלחתי כבר לפשוע כדי להפוך להיות אסיר, נטול שם, נטול זהות. 50 שנה מאוחר יותר,
homeland, באתי ממולדתי העתיקה החדשה, מדינת ישראל, ויש לי שם. שמי הוא ישראל מאיר לאו. I am not a prisoner anymore. אני איני אסיר עוד. I am the chief rabbi. אני רבה הראשי של ישראל כיום. איזה שינוי. Such a change from the first visit. שינוי מדהים כל כך מבין הביקור הראשון לביקור השני. הייתם אומרים, אוקיי. Let's forget it. בואו נשכח. Let's open a new page. נפתח דף חדש. פרק חדש. Let's forgive. הבה נסלח, הבה נשכח. אז אני באתי לכאן במיוחד כדי לומר לכם, אינני יכול לסלוח, משום שלא הוסמכתי לסלוח. הוריי, בטרם עבדו, בטרם נלקחו ממני, לא ביקשו ממני לסלוח. הם ביקשו ממני להמשיך את השושלת, כדי שהשושלת היהודית לא תישבר לעולם, לעולם. זה מה שהם אמרו לי. I do remember my mother. אני זוכר שאימי, הייתי כבר בן 7, כמעט 7.5. Remember that you are a Jew. והיא אמרה לי, זכור אידק שאתה יהודי, בכל באשר תלך, זכור שאתה חלק משושלת רבנית, אביך, אני לא יודעת מה קרה לו, כבר שנתיים לא שמעתי ממנו, אביך היה הדור ה-37 של שושלת רבנית, אתה הדור ה-38, המשיך בשרשרת. זה היה המשפט האחרון. היא לא דיברה על סליחה. מה עוד? ביקשתם ממני? לשכוח? לשכוח? כיצד אוכל לשכוח? כיצד אוכל לשכוח? את המכות? את ההקפאה, את הרעב, את ההרעבה למוות. אני זוכר תמיד גם את הכוכבים באותו רקיע אפל שהיה מעליי 5.5 שנים. היו שם אנשים ביניהם כאלה שאני חב להם את חיי, ואני זוכר אותם, בהחלט זוכר, אבל אני גם זוכר את הסבל, את העינוי, את הקורבנות. This is the reason I came. זה משהו שאינני יכול לשכוח, וזו הסיבה לכך שבאתי מישראל לכאן, לבוכנוולד, לומר לכם את הדברים הללו. וכעת אני רוצה לומר לכם כאן, ידידי היקרים ביד ושם, We appreciate very much your arrival. אנחנו מאוד מעריכים את הגעתכם לכאן. מאוד מעריכים את הבטחתכם להיאבק באנטישמיות ובגזענות. זוהי הבטחה. זוהי מחויבות. זוהי חובה. בפני האנושות כולה, ואנחנו לא נשכח, לא נשכח את מה שאמרתם כאן היום, ואנחנו מעריכים כל מילה שאמרתם לנו, ואנחנו מאמינים שאמרתם את הדברים מעומק לבכם. אנחנו בהחלט מאמינים לכם. אנחנו מאמינים שהערב הזה כאן ביד ושם בירושלים יכול להוות גשר לאנושות כולה, לא רק סביב נושא השואה, אלא סביב הישרדות האנושות כולה. ולמה מכוונים דבריי? אם תפתחו את הספר הראשון בתנ"ך, ספר בראשית, ותקראו שם, מה תראו שם? את הסיפור של תיבת נוח. היה מבול, ונוח נדרש על ידי אלוהים לבנות תיבה, וכל בעלי החיים וגם המשפחה שלכם, משפחת האדם, משפחתך שלך, אמר אלוהים לנוח, ייכנסו לתיבה ואתם תשרדו את המבול. 150 יום היו בתיבה. מי היה שם? נחשים, נמרים, אריות, דובים, וגם פרות וחמורים וגם וברווזים וגם יונים. האם מישהו מהם נטרף או נסנה על ידי בעל חיים אחר? במשך 150 יום תחת אותה קורת גג, איש לא הרג, איש לא טבח, איש לא אכל את רעהו. 150 יום. נחשים וילדים.
נכדיו של נוח, איש לא נפגע. מדוע? הם התנהגו יפה מאוד. אלה משום שהם ידעו שעליהם לנהוג יפה, משום שיש להם אויב משותף מחוץ לתיבה, והוא המבול. ואם לא התנהגו יפה, נוח פשוט ישלחם מן התיבה, והם יחוסלו, הם ייעלמו, והם היטיבו להבין כי עלינו לחיות בידידות, משום שיש לנו שנאה משותפת שהיא אויבינו. אנשים, מנהיגי העולם, אורחינו כאן היום, האם אין לנו כיום אויב משותף, אויבים משותפים? האם אין לנו סיבה משותפת להבין מה שהנחש הבין בתיבת נוח? האם אנחנו איננו מסוגלים להבין שיש לנו אויבים משותפים? כל מיני מחלות, הסרטן, איידס, במחלות לב, מחלות במוח, רעב, בורות, פשע, כלי נשק גרעיניים. הנה כל האויבים המשותפים, אז הבה ננהג כידידים, הבה נבין לפחות את מה שבעלי החיים הבינו בתיבת נוח במשך 150 יום, ולא הראו זה לזה. הבה נבין זאת. זה יכול לבוא מיד ושם, מירושלים, כפי שהנביאים ישעיהו ומיכה אמרו את אותן המילים עצמן, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. קולו של שדי ישמע ברחבי העולם כולו כאשר מוצאו בירושלים. עיר עם היסטוריה של 4,000 שנה. לא נוכל לשכוח זאת לעולם. אנחנו צריכים לשלוח לאחים, ואנחנו צריכים להתייחס אלה כאחים וכידידים. זוהי חובתנו, וזוהי המסקנה מלראות אתכם כאן, מנהיגי העולם. אתם מחזיקים, אוחזים את העולם בידיכם. במשפט אחד, בחתימה אחת, אתם יכולים להחליט לגבי מיליוני אנשים. אז קבלו את החלטתכם מתוך אהבה ושלום ושלווה לתמיד. תודה רבה. Thank you. Toda raba, Rabbi Lau. Toda raba l'Rav Lau. I am honored to invite Mr. Inani mitkabedet le'azmin et Rav Ner Shalev, Yoshev Rosh Hanalat Yad Vashem, laset et divrei hasikum le'eru haze. I'm writing this letter. אני כותב מכתב זה שאני יושב על שולחני על אף שאינני יודע מהו היום בדיוק היום. אני לא יודע בדיוק מתי קרובי משפחתי ואני נהרג רק משום היותנו יהודים. כמה הייתי רוצה לחיות ולהשיג דברים טובים בחיי, אך הכל אבוד. היו שלום.
אלו היו המילים האחרונות של פניה ברבקוב לפני שנרצחה בגטו דרויה בשנת 1942. השואה הייתה המופע הקטלני ביותר של האנטישמיות. היה זה התוצאה של אידיאולוגיה קיצונית גזענית אשר אומצה על ידי מדינה מודרנית אשר בחרה להאשים קבוצה אחת בכל תחלואי כל השאר. האנטישמיות השתמשו בה כדי לתת לגיטימציה לאכזריות חסרת תקדים, הרצח השיטתי של מיליונים של אנשים חפים מפשע. אפילו היום השואה דומה שזה משהו שכמעט לא ניתן להבינו לאשורו, אבל זה בדיוק מה שעלינו לעשות, כי התוכנית של הנאצים אמנם הייתה מכוונת נגד היהודים, אך זוועות אנטישמיות אף פעם אינן מסתיימות עם היהודים. השואה הייתה אסון עבור העם היהודי וקטסטרופה עבור כל האנושות. השואה הוכיחה שהמודרניות, העידן המודרני, איננו מבטיח מוסריות. ערכים אינם בהכרח מתקדמים בצד ובקצב דומה לאנושיות. 75 שנים אחרי השחרור, זיכרון השואה רלוונטי היום יותר מתמיד. הזיכרון מהווה מגדלור המזהיר אותנו מפני הסכנה הטמונה באידיאולוגיות בעלות גזענות קיצונית. יד ושם, המרכז לזכר השואה, מהווה את שומר הסף לזיכרון השואה. כאן בירושלים, הקולות והמורשת של קורבנות השואה ושורדי השואה, כל אלו נאספים כאן, אנו משמרים אותם ודואגים שיהיו נגישים לכלל האנושות. יש לתרגם את הזיכרון לכדי פעולה. אנטישמיות וכל הצורות האחרות של הגזענות, אלו לעולם לא יתמעטו אם נשתוק אל מולם. ההתמודדות עם האנטישמיות כיום דורשת מגוון של סוגי מדיניות וכלים, גם ברמה המקומית, הארצית והבינלאומית. הפורומים הבינלאומיים, כגון הפורום הזה שאנו מתכנסים במסגרתו היום, מהווים איזושהי חזית מאוחדת מפני כל ביטוי של אנטישמיות בכל מקום בעולם. החובה המשותפת שלנו היא לחנך את הדורות הבאים. זו החובה שלנו לוודא שכולם יבינו מהי בדיוק אנטישמיות, ושכולם יזכרו לאן הדבר הוביל אותנו בעבר. כמחנך, אני הבנתי כבר בשלב מוקדם מאוד שיד ושם צריכה בעצם להקים בית ספר בינלאומי ללימודי השואה, שבו אנשי מקצוע מכל העולם יבואו ללמוד עובדות מדויקות בנוגע לשואה, וכיצד יש ללמד את המשמעויות שלה, להעביר את המשמעויות שלה לקהילות השונות ולתלמידים השונים. המחקר המקיף שלנו, התערוכות השונות, הנוכחות החזקה שלנו באינטרנט, אלו אמצעים נוספים להפיץ את הידע שלנו לקהל בכל העולם. כולנו התכנסנו כאן היום משום שאנו חולקים דאגה עמוקה באשר למתרחש בעולם כולו. הנוכחות שלכם מעניקה לנו תקווה. תקווה שנצליח להתגבר על עיוות השואה, על הכחשת השואה. תקווה שנצליח להבטיח את זכויות האדם וכבוד האדם עבור כל החברות. תקווה שהעולם שאנו מורישים לילדינו יהיה עולם סובלני יותר, טוב יותר, מאשר העולם שאותו ירשנו מהורינו שלנו. חרף הזוועות שהם חוו, שהם היו עדים להם, שורדי שואה, כגון החבר היקר שלנו, הרב לאו, הם מעולם לא איבדו צלם אנוש. הם בחרו בחיים.
ותרמו לכל חברה שאליה הצטרפו. בשנת 2002 נציגי השורדים חתמו על הצהרה כאן ביד ושם, וכך הם כתבו לדורות הבאים: אנו מעבירים אליכם מסר יהודי שזיכרון מוביל למחויבות מוסרית. כפי שכבר אמרו מנהיגים רבים לפניי, הזיכרון חייב להיות הבסיס לפעולה ומקור לעוצמה על מנת לבנות עולם טוב יותר. תודה רבה לכולכם שבאתם וחלקתם את הרעיונות שלכם איתנו. היו ברוכים. Thank you, Mr. Shalev. תודה לך, מר שלב. 75 years after the fall of 75 שנה לאחר נפילת גרמניה הנאצית, האנטישמיות בעלייה מגיעה לרמות שלא נראו מאז השואה. תחזור לתנור. Today our society's face not just היום עומדות החברות שלנו לא רק בפני אנטישמיות סמויה, אלא בפני משבר כלל עולמי של שנאה אנטישמית. שוב חנויות יהודיות מנוטצות וקברים יהודים מחוללים. Once again, יהודים מנוול. שוב מותקפים יהודים ברחוב. שוב נעה השנאה ביותר ויותר מקומות, מן השוליים אל תוך הדעה הרווחת, מן המילים אל עבר אלימות קיצונית. גרמניה לקטה בהלם אחרי התקפה אנטישמית על בית כנסת. כוחות משטרה בצרפת הסתערו על ההיפר כשר. 11 איש נהרגו לאחר שאדם חמוש פתח באש במהלך תפילת הבוקר. שוב נרצחים יהודים רק בשל היותם יהודים. ב-1918 לבדה הראו 387 תקריות אנטישמיות אלימות. למעלה מ-100 התקפות אלימות בארצות הברית, 68 בבריטניה, 35 בגרמניה. עלייה של 74% בכל סוגי ההתקפות האנטישמיות בצרפת. עלייה של 60% באיטליה, באוסטרליה 59%, בדרום אפריקה 25%. No country is immune. לנוכח המשבר, שום מדינה אינה חסינה. אותה דעה קדומה נושנה מובלת עתה על ידי משולש שנאה חדש. צירוף של הימין הקיצוני, השמאל הקיצוני והאסלאם הקיצוני. Today, כיום יכולים הקיצונים להפיץ את התעמולה שלהם למיליונים בלחיצת כפתור. And if they come to power, they may have access. ואם יגיעו אל השלטון, ייתכן שתהיה להם גישה לכלי הנשק הקטלניים ביותר הידועים לאנושות. האנטישמיות העכשווית מוצאת את ביטויה באופנים רבים. תיאוריות קונספירציה אנטי-יהודיות, הכחשת השואה והעלאה על נס של הנאצים ועוזריהם. At times, anti-Semitism is disguised. לעיתים מוסוות האנטישמיות כאנטי-ציונות. שנאת היהודים יכולה לבוא לידי ביטוי בשנאה למדינה היהודית. מוטיבים אנטישמיים מנוצלים להאשמת ישראל בכל הרעות החולות של העולם. ובעוד היהודים הינם הקורבנות הראשונים, היעד הסופי של אותו משולש שנאה הוא אותן חברות עצמן שבהן הם חיים. ההסתה והסנאה הן אמצעים בידי הקיצונים לתקיפת אושיות המשטרים הדמוקרטיים, לערעור יציבותן של ממשלות ולהגדלת כוחם. האנטישמיות אינה מהווה בעיה רק עבור הקהילה היהודית. היא מהווה איום לערכים הדמוקרטיים, לשלום החברה וליציבותה. לא רק שרעיוניהם המתועבים מגיעים אל הדעה הרווחת, אלא שהדעה הרווחת לדאבוננו מגיעה לעתים אליהם. הגל האחרון של אנטישמיות כבר גבה את חייהם של יותר מדי חפים מפשע. כאשר עלו הנאצים לשלטון, העולם לא התעורר בזמן. העולם התעלם מהתפשטות התעמולה האנטי-יהודית ושנאת היהודים.
When the gates of the camps were opened, the world came face to face with the consequences of hatred. Never again is now. Now is the time to fight back. This is a fight not only for the safety of the Jewish community, but for the survival of our nations. The worldwide crisis of anti-Semitism threatens us all, and we must all fight it together. And we must all fight it The distinguished heads of delegation ראשי המשלחות הנכבדים שאימנו כאן היום וכן מנהיגי מדינות נוספות שהוזמנו לפורום זה אך לא יכולים היו להשתתף העניקו תרומה מיוחדת להנצחת השואה ולמאבק נגד אנטישמיות כל אחד מהם הגיש מסר אישי המעיד על מחויבותו שלו ועל מחויבות אומתו לזיכרון השואה ולמאבק נגד האנטישמיות. המסרים הללו קובצו לכרך הנצחה מיוחד, אותו אנו משיקים עתה ושמחים להגישו לכל המשתתפים כאן היום. הספר משקף את מחויבותנו המשותפת למסור נכונה את מורשת השואה לדורות הבאים. אתה נערוך טקס זיכרון לזכר אלה שנספו. הנני מתכבדת להזמין את מר בני הנדל להוביל את הטקס. תודה רבה ושלום. Thank you, Tamar. תודה רבה לך, תמר. התכנסנו כאן בכיכר גטו ורשה ביד ושם על הר הזיכרון בירושלים להעלות את זכרם של 6 מיליון יהודים שנרצחו על ידי הנאצים ועוזריהם. הנני מתכבד להזמין את שורדות השואה, הגברת רוז מוסקוביץ' והגברת קולט אביטל, יושבת ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל, להדליק את משואת הזיכרון. Identification. הזדהות. בבואנו להדליק את משואת הזיכרון, אנו מתאחדים עם זכרם המבורך של 6 מיליוני בני עמנו, אשר מתו מות קדושים בידי הנאצים הגרמנים ועוזריהם. של הקהילות היהודיות שנחרבו בניסיון זדוני למחות את שם ישראל ותרבותו. אנו זוכרים בהוקרה את עוז הרוח של הלוחמים אשר הציתו את אש המרד הנעלה בקרב ההמונים הנצורים בגטאות, את מאבק הגבורה הנחוש של המוני בית ישראל על סף החורבן למען צלם אנוש ולמען המורשת היהודית, את חסידי אומות העולם אשר סיכנו את חייהם להצלת יהודים מרדיפות וממוות. עתה נזמין את ראשי המשלחות להניח זרי זיכרון למרגלות אנדרטת מרד גטו ורשה. הזרים יוגשו לראשי המשלחות על ידי חברי מועצת הנוער של ירושלים. The honorable Reuven Ruvi Rivlin, president of the כבוד נשיא מדינת ישראל ראובן רובי ריבלין. Honorable
כבוד ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. His Majesty King Willem Hod Malchuto Melech Holland Willem Alexander. His Majesty עוד מלכותו מלך הבלגים פיליפ. His Majesty עוד מלכותו מלך ספרד פליפה השישי. His Royal Highness הוד מעלתו Grand Duke אנרי הדוכס הגדול מלוקסמבורג. His Royal Highness הוד מעלתו נסיך ויילס הממלכה המאוחדת. His Royal Highness עוד מעלתו נסיך הכתר הוקון מגנוס מנורווגיה. His Excellency Mr. Ilir Meta Mar Ilir Meta כבוד נשיא הרפובליקה של אלבניה. His Excellency Mr. Alberto Fernandez כבוד נשיא הרפובליקה של ארגנטינה מר אלברטו פרננדס.
His Excellency Mr. Armen Sarkisyan, כבוד נשיא הרפובליקה של ארמניה, מר ארמן סרקיסיאן. His Excellency General הגנרל דייוויד הרלי הנכבד, ACDSC, FTSC, המושל הכללי של חבר העמים של אוסטרליה. His Excellency Professor Dr. כבוד הפרופסור דוקטור אלכסנדר פן דר בלן, נשיא הרפובליקה הפדרלית של אוסטריה. His Excellency כבוד Mr. Željko Komšić, יושב ראש הנשיאות של בוסניה והרצגובינה, מר זליקו קומשיץ. His Excellency Mr. Rumen Radev, כבוד נשיא הרפובליקה של בולגריה, מר רומן רדב. הגברת ג'ולי פייט הנכבדת, המושלת הכללית של קנדה. כבוד נשיאת הרפובליקה של קרואטיה, הגברת קולינדה גראבר קיטרוביץ'. His Excellency Mr. Nikos Anastasiades, כבוד נשיא הרפובליקה של קפריסין, מר ניקוס אנסטסיידס. His Excellency Mr. Andrei Babiš, כבוד ראש ממשלת הרפובליקה הצ'כית, מר אנדריי בביש.
כבוד ראשת ממשלת דנמרק, הגברת מטה פרדריקסן. זרים מטעם האיחוד האירופי, כבוד נשיא מועצת אירופה מר שארל מישל, כבוד נשיאת הנציבות האירופית הגברת אורסולה פון דר ליין, כבוד נשיא הפרלמנט האירופי מר דוד ססולי. His Excellency Mr. Sauli Niinistö. כבוד נשיא הרפובליקה של פינלנד מר סאולי ניינסטו. כבוד נשיא הרפובליקה הצרפתית מר אימנואל מקרו. כבוד נשיאת גאורגיה הגברת סלומה זורבישווילי. His Excellency Dr. כבוד הדוקטור פרנק ולטר שטיינמאייר, נשיא הרפובליקה הפדרלית של גרמניה. His Excellency Mr. כבוד נשיא הרפובליקה של יוון מר פרוקופיוס פבלופולוס. His Excellency כבוד נשיא הונגריה מר יאנוש אדר.
His Excellency Mr. Guðni כבוד נשיא הרפובליקה של איסלנד, מר גודני יוהנסן. His Excellency Mr. כבוד נשיא הרפובליקה של איטליה, מר סרג'ו מטרלה. His Excellency Mr. Igor Dodon, כבוד נשיא הרפובליקה של מולדובה, מר איגור דודון. His Excellency Mr. Serge Tell, כבוד ראש ממשלת נסיכות מונאקו, מר סרז' טל. His Excellency Mr. Milo Djukanovic, President of Montenegro. נשיא מונטנגרו, מר מילו דוקנוביץ'. His Excellency Professor Dr. Stevo Pendarovsky, כבוד הפרופסור דוקטור סטבו פנדרובסקי, נשיא הרפובליקה של צפון מקדוניה. His Excellency Mr. Marcelo Ribeiro, כבוד נשיא הרפובליקה של פורטוגל, מר מרסלו ריבלו דה סאוזה. His Excellency Mr. Klaus Johannes, כבוד נשיא רומניה, מר קלאוס יוהניס. His Excellency Mr. Vladimir Vladimirovich Putin, כבוד נשיא הפדרציה הרוסית, מר ולדימיר ולדימירוביץ' פוטין. His Excellency Mr. Aleksandar Vučić, President of the Republic of Serbia.
כבוד נשיא הרפובליקה של סרביה, מר אלכסנדר ווצ'יץ'. Her Excellency Ms. Zhuzhana Chaputova, President of כבוד נשיאת הרפובליקה של סלובקיה, הגברת זוז'נה קפוטובה. His Excellency Mr. Borut Pahor, President of כבוד נשיא הרפובליקה של סלובניה, מר בורוט פאחור. His Excellency Mr. Stefan Löfven, כבוד ראש ממשלת ממלכת שוודיה, מר סטפן לופן. His Excellency Mr. David Friedman, Ambassador of the United States to the State of Israel. כבוד שגריר ארצות הברית בישראל, מר דייוויד פרידמן, שיגיש את הזר של סגן הנשיא פנס. His Excellency Mr. Oktay Asadov, Chairman of the Mili Mejlis, National Assembly of the Republic of Azerbaijan. כבוד יושב ראש האספה הלאומית של הרפובליקה של אזרבייג'אן, מר אוקטאי אסדוב. His Excellency Mr. Vladimir Andreychenko, Chairman of the House of Representatives. כבוד יושב ראש בית הנבחרים, האספה הלאומית של הרפובליקה של בלרוס, מר ולדימיר אנדרייצ'נקו. Her Excellency Ms. Inara Murnietze, כבוד יושבת ראש הפרלמנט של הרפובליקה של לטביה, הגברת אינרה מורניצ'ה.
His Excellency Mr. Viktor Aspratskietis, כבוד יושב ראש הפרלמנט של הרפובליקה של ליטא, מר ויקטור אספרנקיאנטיס. The Honorable Nancy Pelosi, Speaker הגברת ננסי פלוסי הנכבדה, יושבת ראש בית הנבחרים של ארצות הברית של אמריקה. His Eminence Cardinal Kurt Koch, הוד רוממותו הקרדינל קורט קוך, יושב ראש הוועדה לענייני יחסי דת עם היהודים של הכס הקדוש. The Honorable Moshe Leon, Mayor of the City of Jerusalem, Mr. Moshe Leon. Thank you, ladies and gentlemen. תודה רבה, גבירותיי ורבותיי. Cantor Shai Abramson will now recite. החזן שי אברמסון יישא כעת את תפילת אל מלא רחמים לעילוי נשמות הקדושים. Please rise. אנא קומו בבקשה. שוכנה במרומי דיין אלמנות ואבי יתומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מרים לנשמות ששת המיליונים אחינו ואחיותינו רבבות רבבות אלפי ישראל אנשים נשים וטף שנהרגו שנשחטו
שנשרפו שנחנקו שנגברו חיים ושומתו בכל מיני מיטות משונות ואחזריות בידי הגרמנים הנאצים ויוזריהם ושהלכו לעולמם על קידוש השם לכן ברחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים בגן עדן תן מנוחתם אדוני ונחלתם כבותם ונאמר Mr. Naftali Deutsch, Holocaust survivor, Mar Naftali Deutsch, Nitzol Shoah, Yomar Ata Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמה דיברה קורסי וימליך מלכותי בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריף וימרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנצה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקוצה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דם ירם בימה ואמרו אמן יהי שלמה רבה משמיים וחיים
עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ונאמר אמן. You may be seated. שבו בבקשה. Not for long. אם כי לא לזמן רב. Soon we will hold moment of silence. אנחנו עומדים לקיים דקת דומייה לזכר ששת מיליוני היהודים שנרצחו בשואה והקורבנות האחרים של גרמניה הנאצית. My honor. הנני מתכבד לקרוא לבמה קרדינל קורט קוך. את הקרדינל קורט קוך, את מר סרז' טל, ראש ממשלת מונאקו, הגברת אירניה מורנצה, יושבת ראש הפרלמנט של ליטא, נציג בלרוס, מר אוגטאי אסדוב, יושב ראש האספה הלאומית של אזרבייג'אן, הגברת ננסי פלוסי, ספיקר, יושבת ראש United States, בית הנבחרים של ארצות הברית, מיס מטה פרדריקסן, הגברת מטה פרדריקסן, דנמרק, ראש ממשלת דנמרק, מיסטר אנדריי בביש, פריים מיניסטר אוף דה צ'ק רפובליק, מר אנדריי בביש, יושב ראש, פליז קאם פורוורד, הנשיא, סליחה, הרפובליקה של צ'כיה, אנא בואו לכאן בבקשה, גם המושל דיוויד הרלי מאוסטרליה, Governor General Julie Payette, המושלת ג'ולי פייט מקנדה. Mr. Ilir Meta, President of Albania. Mr. Alberto Fernandez, President of Argentina. Mr. Armen Sarkisyan, President of Armenia. Dr. Alexander van der Bellen, President of Austria. Mr. Zeljko Komšić, Chairman of the Presidency of Bosnia and Herzegovina. Mr. Rumen Radev, President of Bulgaria. Mrs. Kolinda Grabar-Kitarovic, President of Croatia. Mr. David Sassoli, President of the European Parliament. Mr. Charles Michel, President of the European Council. Ms. Ursula von der Leyen, President of the European Commission. Mr. Nikos Anastiades, President of Cyprus. Mr. Sauli Niinistö, President of Finland. Mrs. Salome Zurabishvili, President of Georgia. Mr. Prokopios Pavlopoulos, President of the Hellenic Republic. Mr. Ader Janos, President of Hungary. Mr. Gudni Johansson, President of Iceland. Mr. Igor Dodon, President of Moldova. Mr. Milo Djukanovic, President of Montenegro. Professor Dr. Stevo Pendarovski, President of North Macedonia. Mr. Marcelo Ribelu Sousa, President of the Portuguese Republic. Mr. Klaus Johannes, President of Romania. His Majesty King Willem-Alexander of the Netherlands, Mr. Alexander Vucic, President of Serbia, Ms. Zuzana Čaputova, President of the Slovakian Republic, Mr. Borut Pahor, President of Slovenia, Mr. Stefan Löfven, Prime Minister of Sweden, ראש ממשלת שוודיה, His Majesty King of the Belgians, His Majesty King Felipe VI of Spain. His Royal Highness Henri of Luxembourg. His Royal Highness Crown Prince Håkon Magnus of Norway.
אוגנוס מגון מנורווגיה. מיסטר סרג'יו מטרלה. מר סרג'יו מטרלה. דוקטור פרנק ולטר שטיינמאייר, פרזידנט של גרמניה. מיסטר ראובן ריבלין. מר ראובן ריבלין. נשיאנו שלנו. מיסטר בנימין נתניהו. מר בנימין נתניהו. ראש הממשלה שלנו. רבי ישראל מאיר לאו. הרב ישראל מאיר לאו. דוקטור משה קנטור. דוקטור משה קנטור. מיסטר אבנר שלו. מר אבנר שלו. Ladies and gentlemen, would you kindly rise for the moment of silence? Please remain standing for the singing of the national anthem of the state of Israel. אנא הישארו לעמוד לשירת ההמנון של מדינת ישראל, התקווה. You may be seated. שבו בבקשה. This concludes our program. כאן מסתיימת תוכניתנו. תודה לכולכם על השתתפותכם. אנא הישארו לשבת במקומותיכם עד ליציאת האישים הנכבדים. תודה רבה.